הבושה הגדולה שלנו כישראלים, זה שלא יודעים כמעט כלום על יהדות. וזה השיעור הכי גדול בעיניי פה, בתקופה הזאת. אי אפשר לברוח מהיהדות שלנו, לא משנה איפה אתה נמצא בעולם. אין לך במה להאמין חוץ מלדבר עם השם באופן ישיר. אתה נולדת יהודי, צריך להבין מהו הסיפור היהודי, מה נדרש על יהודי לעשות בעולם הזה, ואם זה דורש ממך לשנות את כל התפיסה, את המחשבה שלך, אז זה מה שצריך לעשות. ואני חושבת שמה שאנחנו צריכים ללמוד, זה מה התדר שלנו. לחקור טוב את המזרח, לחקור טוב את המערב, להבין לאיזה קיצון זה הלך לא טוב, לאיזה קיצון זה הלך לא טוב, ולברוא, לייצר את התרבות שלנו. אתה מבין? אנחנו אחרים. טוב, אז ריף כהן, שלום רב. שלום. מה שלומך? בסדר גמור, תודה. אני ממש שמח שאת פה. דיברנו הרבה זמן על לשוחח. את דמות שאותי מרתקת, כי את מחברת המון עולמות, ואת באה מעולם התרבות, ואת לא הרבה, את הרבה נכנסת לעומקים של רעיונות, את זה שמעתי אותך עושה לא מעט, ואני אשמח שניכנס לכל הדברים האלה היום, אבל בואי נתחיל מפשוט לשמוע מה שלומך קודם כל. אז שלומי אחלה. אני היום גרה פה בתל אביב, תמיד גרתי האמת בתל אביב, אבל היו תקופות שהייתי בחוץ לארץ או בירושלים. אני עם שני בנים. הוצאתי אלבום עכשיו. רגע, בוא נערוך את זה. זה נשמע גרוע, מה זה אני עם שני בנים? זה בסדר, זה בסדר. רגע. אין בעיה, מה שאת רוצה יקרה, אבל מבחינתי זה אחלה. אני חיה עם שני גברים. האמת שנראה לי זה היה ברור, שאת התכוונת לילדים, אבל בסדר. כן. את מתכוונת שיש לך שני ילדים, מנישואים קודמים דרך אגב, שכבר אינם בתוקף. נכון. אוקיי, אז את לא חיה עם שני גברים. כן. ואמרת שאת הוצאת אלבום. כן, הוצאתי אלבום לפני 3-4 חודשים, בשם חור בלב. היום הייתי קוראת לו תיקון הלב. ובכלל, בעקבות התקופה אני עוד יותר שמה לב למילים שיוצאות לי מהפה. ולבחירה של שמות ומילים. חשוב. אז להגיד חור בלב, וזה קצת קשה לי, כי אני מבינה שזה בורא מציאות, ואני רוצה כמה שיותר להיזהר בעניין הזה, כי האלבום הזה הוא באמת תיקון הלב, זה כמו דרך, פרקטיקה. יש 8 שירים שכל שיר זה תהליך החלמה ללב אחרי פרידה. אז זה מתאים לכל אחד שעבר פרידה. זה בעצם, אבל הפרידה הייתה לפני הרבה זמן, נכון? 4 שנים. 4 שנים, כן. יחסית לעכשיו להוציא אלבום. אז זה היה בעצם תהליך החלמה כל הזמן הזה, שבסופו יש עכשיו יצירה. כן, אבל זה בעיקר בגלל שלוקח לי המון זמן להפיק אלבומים. אני פרפקציוניסטית ופרי קונטרולית, וממש אני יושבת על כל תו ותו, וזה היה בשבילי תקופה שפשוט חקרתי מאוד את המוזיקה הערבית, ואיך להקליט, וניסיתי להקליט 7 נגנים בוואן טייק, ואחרי זה הבנתי שזה לא עובד, ואז עשיתי כל אחד בטייק נפרד, וזה פשוט תהליך ארוך של חיפוש, וזה לוקח לי, כל אלבום לוקח לי בסביבות 3 שנים להפיק, כן. אני אשמח להיכנס לכל הדברים האלה, אני גם מכיר, אני בעיקר מכיר ואוהב את האלבום, אם אני לא טועה זה הראשון, מ-2012, שבצרפתית, ואני חושב שהרבה מכירים בלי לדעת שהם מכירים, זה פשוט משהו כזה תדר ששמענו. אבל את נגעת בזה שעכשיו את בתל אביב, אחרי שהיית בחול, את מסתובבת המון בעולם. יש לך עם זה המון מפגשים, ויש לך עם זה המון... את בעצם, את מרגישה שאת מייצגת משהו כשאת בחול? או שאת נטולת מדינה שאת מגיעה? זו הייתה שאלה מעניינת הרבה פעמים, אם להצהיר שאני ישראלית יהודייה. אף פעם לא עשיתי את זה במכוון, אנשים פשוט יודעים, גם קוראים לי כהן, אז זה עוד יותר בולט. אני זוכרת שגם הגענו לטורקיה, וזה ממש התחיל להצליח שם, ואז שאלתי אותם, תגידו, אולי אני לקחת את המיינר, השם המשפחה שעדיין יש לי, האמת, להוריד את הכהן, אז הם אמרו לי, מה פתאום? לא, להפך, אנחנו אוהבים. אני חושבת שהם מאוד אוהבים ישראלים ויהודים. אני חייבת להגיד, כן. ואני חייבת לומר וזה מה שבעיקר חשוב לי להעביר פה, שככל שנוסעים ונמצאים בארצות שונות, רואים מציאות אחרת ממה שחושבים. אפרופו
אנחנו יודעים שאם יבואו אלינו ויראו את המציאות, ויראו מסגדים עובדים, ויראו כל מיני דברים, ייתכן מאוד שיבינו שיש פה מציאות אחרת, יש פה הסתכלות אחרת על הדברים, לא איך שרואים את זה מבחוץ. כל כך. אז כנ"ל בתוניסיה למשל, כשהייתי, או שזה גם ממש התפעלתי, יש שם תרבות די מדהימה. וכשאנחנו אומרים, כן, התוניסאים והמרוקאים והאלג'יראים, הם כולם הפכו להיות מין עיסה כזאת של נורט אפריקן, מאוד מאוד טייפקאסט, מאוד ספציפי, אבל חבל, זה חבל. אני חושבת שעכשיו זו תקופה טובה לצאת מטייפקאסטים, ולהתחיל לפרק דברים ולראות באמת מה יש שם. טורקיה למשל, גם, היא לא נחשבת באירופה איזה וואו, אבל כשהייתי באיסטנבול, מבחינת הטולרנטיות, אפרופו, שיש במערב, שיש טולרנטיות, כן? דווקא באיסטנבול רואים דתיים וחילוניים ביחד, באותו מופע, גם במקום שיש אלכוהול, אבל מלא נשים עם בורקות מגיעות להופעה, ואתה רואה שהנוכחות של אנשים מזרמים שונים נמצאים באותו מקום, ואין להם בעיה. ופה זה, עד לפני ככה 10 שנים, זה גם היה ככה. אני זוכרת שבהופעות שלי זה היה מאוד מעורב, ועכשיו פחות ופחות, זה מתחיל כזה. פה בישראל. פה בישראל. מה זאת אומרת? כי יש וייב מאוד גדול, לדעתי, שלוקח אותנו למערב. ואני מרגישה בתור יוצרת, שאני מנסה להפך דווקא, לתפוס הכל וללכת למזרח. נכון. כי המערב, אין ספק, יש לו דברים מדהימים, אבל יש בו גם דברים לא טובים, ואנחנו בתור אנשים של האמצע, במזרח התיכון, צריכים לדעת, וזה לא רק פיזית גיאוגרפית, זה גם רוחנית, אנחנו צריכים להבין מה לוקחים מהמזרח ומה לוקחים מהמערב, ולייצר משהו שלא היה עד עכשיו. זה אחד הדיונים שהכי מעסיקים אותי בתקופה האחרונה, ואני אשמח אבל יותר להבין מה את התכוונת, שאנחנו הולכים למערב, כי אני לא בטוח שאני רואה את זה, אלא אם כן התכוונת רק בבידור, לא יודע, אני... קודם כל, הפילוג. אני לא רואה מספיק אפילו מוסלמים בהופעה שלי. אני עושה מוזיקה ערבית, כן? 10 שנים אני עושה מוזיקה ערבית. אגב, זה גם מוזיקה כשאומרים נורט אפריקן, יש ברברי ויש ערבי, כן? מרוקו. מרוקו, יש גם ברברים בתוניסיה ובאלג'יריה, ויש ברברים במאוריטניה, ומה שאני אומרת, שגם שם יש ניואנסים, יש המון הבדלים, המון. ופה את מרגישה שבישראל יש עכשיו איזושהי נטייה להישאב למערב? יש נטייה, כן, כאילו, מצד אחד זה מהלך טוב, זה כמו שכל הצפון אפריקאים קוראים להם מרוקאים, וכל האשכנזים קוראים להם פולנים. שאני אומרת, לאן זה הולך? זה הולך למקום שבסוף אנחנו רק 2 צבעים, ובסוף נהיה צבע אחד. אולי בסוף זה יתערבב ונהפוך להיות אחד. אבל מצד שני, דווקא אם אני מפרקת את זה ורואה את ההבדלים העצומים בין טוניסאי ומרוקאי, נגיד, זה כמו הולנדי וגרמני. אנחנו יודעים את ההבדלים באירופה, אבל בצפון אפריקה גם יש הבדלים עצומים, אנחנו פשוט לא יודעים על זה מספיק, ולא חוקרים את זה מספיק. לגמרי. אפילו צרפתי מצוי ידע את ההבדלים. כן, היום בפריז. אנחנו לא יודעים, יש בינינו המון סוגים שונים של נורט אפריקה. את לא מרגישה שאולי בישראל יש משהו שבעקבות, גם השנה האחרונה בעיקר וזה, משהו קצת בתרבות האירופאית, תרבות אפילו אמריקאית, כל מיני דברים שלא שייכים למזרח התיכון, יש אליה פחות טולרציה, כמו שאת אמרת? עוד פעם, תשאל את השאלה עוד פעם. זאת אומרת שאני מרגיש שהתקופה האחרונה מראה לי שיש פחות ופחות מקום לכל מה שמייצג המערב המערב באופן הכי רחב שאפשר. רוחנית אפילו. כן, היום אנחנו בנקודה שהמערב פעם ראשונה עולה בספק ובסימן שאלה. וזה מצוין בעיניי, אני אוהבת את זה, כי אני תמיד הייתי ככה, כן? חייתי שם בפריז, צריך לבוא לגור שם. לראות את המנטליות, יש שם חסרונות, ויש שם צביעות גם מאוד גדולה, אבל יש שם גם דברים מדהימים, נגיד מתייחסים לאומנים מדהים, איזה מרחב יצירה, ואיזה הערכה יש לאומנים. בדיוק. פה בגלל שהתחלנו במין סוג של, בסוציאליזם כזה, אז אנחנו בני שווים, ובגלל זה אני שואלת אותך, כמה אתה משלם שכירות? כי אנחנו אותו מעמד, ואם אתה עכשיו תעשה מלא כסף במוזיקה, אז מה הבעיה? גם אני יכול לעשות, כאילו, מה ההבדל בינינו? וזה יפה גם באיזשהו אופן, אתה מבין?
מצד שני, אין לנו את הכבוד, כמו שיש באסיה למשל, אסור לקרוא לבן אדם בשמו. אם יש לי בוס, אני לא קוראת לו בשם שלו, יש לו מין הקדמה לשם. יש כבוד שהוא מושתת במערכת, ואתה הגעת למשהו שאני לא יכול להגיע אליו, ואני מכבד אותך על זה, ואני מעריך אותך על זה. ופה אין את זה. אז יש בזה יתרונות ויש בזה חסרונות. אני עוד לא יודעת בדיוק לאן זה הולך. אבל את כן רואה שזה בעצם איזושהי תנועה שכן מתרחשת כרגע, בקרב הציבור. אנחנו הולכים לכיוון מערבי. אני יכולה להגיד בעיקר במוזיקה, שהמוזיקה, לצערי, כמה שהמוזיקה הייתה מאוד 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 עשירה פעם, באירופה, ולמדתי את המוזיקה הזאת בברוק, ברנסנס, יש שם חוכמה עצומה, כן? שהולכת ונעלמת. זה גם העולם השיווק, עולם המותג, לייצר שיר כמו מקדונלדס. הכסף זה האלוהים במערב בעיניי, למרות שאם נכנסים לנצרות לעומק, יש שם גם גופי, רוח, זה מדהים, כן? אפשר להגיע גם לסוג של הקבלה של הנצרות, או הקבלה של האסלאם, או הקבלה שלנו, ובסוף זה אותו דבר, כן? וכולם מאמינים באל אחד. ואנחנו בני אברהם, ויש שלום, ויש משהו יפה מאוד, וכאילו מה כן, מה אני רואה יפה בסוף, זה שכולנו מתפללים באותו בית מקדש שלישי, אוקיי? כולנו בישראל. כן, זה הרעיון היהודי דרך אגב, היהודי הוא לא מיסיונרי, הוא יודע שהאסלאם הוא מתפלל בדרך האסלאם, כי זה הכלי שלו, זה התדר שלו, יש לו צליל, אוקיי? ביחד זה הרמוניה. הנצרות יש לה צליל, היהודים זה צליל, וביחד יוצרים הרמוניה. אני לא צריכה לקחת מוסלמים ולהגיד לו, לא, אתה תהיה יהודי או אתה פחות, כי אתה לא, אין את זה ביהדות, אין דבר כזה. אנחנו במקום הגבוה שלנו, מאמינים באותו אל. יש פה, לא מבינים את זה. גם לא בארץ, וגם כותבים לי מלא מוסלמים, שרואים אותי, נגיד, מתפללת או משהו בסטורי, אז אומרים לי, you are praying the wrong God. כן. כאילו, שהשם יראה לך את הדרך הנכונה, אינשאללה. אז אני לא עונה בדרך כלל, כי זה ממש מכניס אותי יותר מדי, אבל אני פשוט מבינה שאנחנו לא מבינים, כולם, לא רק אנחנו מתפללים לאותו אל. אוקיי? פשוט בכלי שונה, בדרך אחרת. אני אפילו חושב שהרבה מהמאזינים עכשיו, שמזדהים כיהודים, יהיה להם אפילו קצת קשה לשמוע את זה. אולי, יכול להיות, כי הם מסתכלים אחרת על הסיטואציה, כי הם למדו את זה, אגב, מהמערב. ככל שהולכים למזרח, ומבינים שהכל זה אחד, הכל זה אחד, כשאתה הולך למזרח, אתה מאמין בגלגולי נשמות, זאת אומרת, אתה מבין, וגם ביהדות דרך אגב, כשמגיעים למזרח, שמבינים שהכל אחד, בהסתכלות גבוהה, יש גלגולי נשמות, זה גם אומר שאתה יכול להיוולד בעזה, זאת אומרת, כל בן אדם שאני פוגשת, זה אפילו יותר גבוה מזה. אם אני אדבר אליך באופן מסוים, אני אפגוש את איך שאני דיברתי אליך. אוקיי? למה אומרים ביהדות שכל אדם שאתה פוגש, זה כמו לפגוש את השם? כאילו אתה מדבר עם אלוהים. כי יום אחד אתה יכול להיות הבן אדם הזה, בגלגול אחד. או אתה יכול לשחזר את אותה סיטואציה, ואתה תהיה בצד השני. למה זה, לכן זה באמת נורא כואב, הנושא של מלחמה. כי אתה מבין שבסוף זה אתה, יש פה בריאה, כן? כולנו בריאה אחת. זה מצחיק, כי כשאני מפרשת את מה שאני אומרת עכשיו, זה נשמע מאוד מסוים בסקאלה, אם מנסים לפענח מה הדעות שלי, אבל אני לא נכנסת לזה, כי באמת... זה יכול להישמע... זה לא, זה באמת, אני רואה את זה כמשהו אוטופי, ויש לנו דרך בדרך לשם. ואני חושבת שמה שאנחנו צריכים ללמוד, זה מה התדר שלנו. מה התדר שלנו. יש פה איזושהי הערצה למערב, שהיא לא נתפסת. בעיניי היא נראית אפילו קצת פתטית, ואפילו קצת פריפריאלית. יש תחושה שכאילו תל אביב, היא מרגישה לי כמו איזו פריפריה גדולה של המערב. אני ממש מסכים. ניסיון גם כושל. ניסיון לא טוב להיות כמו המערב. לגמרי. ואני לא יכולה לראות את זה. למה? זה מגעיל אותי. רגע, קודם כל תבדוק מי אתה, למה נולדת כאן.
כאילו הלגיטימציה שנותנים לנו, המערב, להחליט, לא יודעת, אני יכול להיוולד חתול אם בא לי, ואני יכול להחליט שאני חתול. מה זה הדבר הזה? זה לא מסתדר לי. כן, זה הקצנה מאוד גדולה, אפשר שלב לפני זה, שאני אגיד לך לפחות מה לי עולה בהקשר שאני אישית מאוד בעד רעיונות המערב, ואני חושב שמה שאת אמרת נשמע לי כמו זה שבעצם כל אדם נולד בצלם אלוקים, בגלל זה מה שהתכוון שבעצם המלחמה היא משהו שכל כך כואב, כי בעצם יש לנו פה עוד ממני שאני נלחם איתו, זה עלול להישמע נורא שמאלני בעינייך ואני מבין את זה, אבל זה לא מה שאני שומע. כן, אני חושב שכל המדינות ששמות במרכז את האינדיבידואל משגשגות יותר. וזה משהו שקורה במערב יותר ובמזרח פחות. במזרח שמים רעיונות אחרים במרכז ואז לא משגשגים. נכון. והניסיון התל אביבי הזה, אולי הוא כושל, אבל הוא אולי ניסיון טוב. אז חד משמעית, יש במערב, התקדמנו, התפתחנו, יש לייפסטייל יותר בריא, רואים מדינות עולם שלישי, ורואים שזה באמת, יש להם קושי בהתפתחות, אבל מצד שני יש להם דברים מדהימים. למה לפסול את זה? כן? למה להגיד, למחוק את כל הרעיון המזרחי? כי הרי יש שם גם דברים גאוניים, ואנחנו יכולים בדיוק לעשות את השילוב הזה, כי יש לנו גם את היכולות המאוד מהירות ומאוד מתקדמות בכלכלה, בכסף וכו'. אבל יש לנו גם את החוכמה ואידיאולוגיות, כלומר, הפילוסופיה שלנו היא שונה מהפילוסופיה המערבית. מי זה שלנו? של היהודים. היהודים זה לא מערבי. יהודי הוא לא זה ולא זה. אפשר להגיד, יש יהודים בכל העולם, אוקיי? אבל הרעיון היהודי, אוקיי? זה כמו שיש לנו קלנדר, יומן, אנחנו סופרים אחרת. זה שילוב, זה יותר לכיוון דרך הירח, יש שם גם דרך השמש, אבל בגדול, זו ספירה אחרת. יש לנו שנה אחרת. אתה מבין שאנחנו עדיין סופרים לפי יום היוולדו של ישו. כן. אנחנו עדיין תחת שלטון עשיו, אנחנו תחת השלטון הנוצרי, המערבי. זה נכון. עכשיו, כשאנחנו הקמנו את המדינה הזאת, אנחנו רוצים להתאים את עצמנו לרוח המערבית, לפי הסטנדרטים, כן? אבל אני, עוד הרבה לפני כל מה שקרה פה, אמרתי, חבל, כי זה לא יכול לעבוד. אתה מבין? אנחנו אחרים. אני ממש זה מה ומעורר יצירתיות בתור יוצרת אולי, בא לי שיבואו לכאן, לישראל, ויגידו, יש פה שנה אחרת. חביבי, כאילו פה אנחנו סופרים אחרת. אתה רוצה לתקשר איתנו? אני אוהבת את זה, זה כמו שבאתיופיה הם גם לא 2024, זה 4 שנים אחורה או 4 שנים קדימה, יש שם איזה שינוי. צפון קוריאה לצורך העניין, הם חושבים שהשנה היא פחות או יותר שנת 70, ושהאלוהים ישו זה הנשיא. אז יש הרבה דוגמאות רעות. את אוהבת את זה. אני אוהבת את זה. אני רוצה לנסוע ועוד יותר להרגיש את האימפקט הרוחני, פילוסופי, גיאוגרפי של המקום. אני לא אוהבת כפייה מבחוץ. כלומר, אני רוצה להרגיש את התדר של המקום. זה מה שאני אוהבת. אני יכול לשאול ברמה אישית, משהו שבטח, זה משהו שיהיה כיף מאוד להרבה מאזינים פה לשמוע. אני ממש רואה רוח עכשיו של להתחבר למזרחיות שלנו ולנטוש את ערכי המערב. אני אישית לא חולק את זה, אבל אני אשמח להבין יותר, קודם כל עלייך, א', כמה היהדות היא חלק בחיים שלך, וב', מאיפה זה מגיע בחיים שלך, מתי התחלת להתחבר לזה יותר, והאם זה תמיד היה, כל הדברים האלה. וואו, מאוד מעניין. קודם כל, יהדות ומזרחיות זה לא בהכרח משהו שאצלי שייך אחד לשני, כן? כאילו איכשהו שאלת את שתי השאלות ביחד, אבל זו שאלה מעניינת, כי אפשר לומר, למרות שיש לי המון חברים דתיים אשכנזים, דרך אגב, ואני כל הזמן עדיין במחקר גיליתי עולם שלם של חברים אישיים שהכרתי לעומק, שבאים מישיבות ואשכנזים דתיים ואשכנזים דתל"שים, וזה מרתק, זה פשוט מרתק. אני עדיין חוקרת את זה כל הזמן, לראות מה הם קיבלו, וההבדל בתרבויות פה בארץ, מזרחים ואשכנזים, גם בעולם הדתי.
בסוף הכל מתערבב, אבל זה יפה לראות מה יש שם ומה יש פה וממה לקחת, כי יש לנו באמת המון ידע והמון מידע. דרך אגב, כשאני למדתי יהדות מגיל 16, התחלתי ללכת לשיעורים של רבנים, גם קבלה, גם יובל אשרוב הכהן. יש הרב פרנק בשנקין שהייתי הולכת, שהוא ליטאי. ליטאי בשבילי זה היה ההפך ממה שאני הכרתי, שמשפחה צפון אפריקאית, ועוד מג'רבה, שזה אי קטן בתוניסיה, שיש שם המון כהנים, והם באו לשם מבית ראשון, בית המקדש הראשון. אז כשאני רואה תרבות של עין הרע שולטת בבית, נגד עין הרע, וכל מיני תרבויות, נגיד יש איזה סבא בן 90 שהולך עם מקל, למרות שהוא לא צריך מקל, אבל הוא הולך עם מקל, שלא יגידו איך הוא הולך בלי מקל. כן. אוקיי, זו תרבות שלמה. עכשיו, הליטאים באים, האשכנזים אומרים, זו עבודה זרה. כל דבר שאתה נותן לו כוח בעולם הזה, והוא לא אלוהים, זו עבודה זרה. תנסה לחשוב על זה רגע. אני מבין את זה לגמרי. כי גם עין הרע והפחד מהעין הרע וההתעסקות בעין הרע, זו עבודה זרה באיזשהו אופן, זה מתחיל להיות עכשיו. גם את זה עוד אפשר לדבר על זה עכשיו הרבה, כי חקרתי את זה ולמדתי מה זה בעצם עין הרע. אבל זה יפה לראות שיש משהו בליטאים שפתאום שחרר אותי, משהו בגישה שהיא יותר אשכנזית, היא כמעט חילונית, כן? היא כמעט, זה רק באלוהים אתה מאמין. זה הכוח היחיד, אתה עושה מה שצריך לעשות, אתה לא מתעסק יותר מדי מסביב, כי זה באמת המסע, זה קשה. וזה עניין אותי, אתה מבין? פתאום התחלתי לעצב את היהדות שלי, כן? איך אני רואה יהדות. כי יש דברים שלקחתי מהמשפחה המזרחית שלי, ויש דברים שאני לא לוקחת מהמשפחה המזרחית שלי, וכמו שיש דברים שאני לוקחת מהמערב, או לא לוקחת מהמערב. אני פשוט לוקחת מפה את זה, מפה את זה, מפה את זה, מפה את זה, ואני מחליטה איך אני, מה הרב שלי. דרך אגב, אין לי רב, לא מצאתי עדיין רב. למדתי ברסלבים בחב"ד, הייתי הולכת בברסלב ממש במקומות נחלאות ארדקור בירושלים, הייתי באה עם ג'ינס קרוע והיו שם נשים עם פוני של שיער סוס, מחובר למטפחת, כאילו דברים ממש ארדקור, וככל שזה יותר ארדקור זה יותר מעניין אותי דרך אגב להבין לעומק. גם בפריז, שם התחברתי מאוד לחב"ד בעצם. שזה שיעורים... מה חיבר אותך לחב"ד? קודם כל, בארץ, כל השיעורי תורה שלמדתי, זה מאוד גבוה. גם הברסלבים זה גבוה, וקבלה, דברים סופר סופר גבוהים, ואז פתאום אני באה לשיעור חב"ד, מגרש כדורסל ענק, מלא נשים עם פאות, ופתאום הרבנית, כולם מתקבצות סביבה, והיום אנחנו לומדות איך לנקות כרובית. איך להכשיר כרובית. עכשיו זה, בהתחלה זה הצחיק אותי, ואז הבנתי איזה משמעותי זה, איזה חשוב זה. זה הכי קרקע שיש, זה מאוד פה. כן, להתחיל מהבייסיק. גם זה פתאום נותן לי עוד פרספקטיבה. כל פעם שיוצאים לטייל, אפרופו זה משפיע לך על התודעה, כן? כי הייתי ברוח בגבוה גבוה, פתאום אתה מקבל את האנרגיית אדמה בעצם של בייסיק, שזה גם אחת ההלכות החשובות של אישה, איך להכשיר את המטבח, מה זה כשרות, שתולעת זה יותר גרוע, זה משבש את הדעת. כן. אתה יכול פתאום לשכוח מי אתה, מה הייעוד שלך. ותולעת יכולה להיות בכל מקום, אני מצאתי תולעים גם בפטריות של פסטה. קרה לכולם, כן. אז זה, כן. זה מתחבר פה פשוט לנושא שממש רציתי לשאול אותך עליו בלי קשר, וזה האופן שבו את מדברת על כוחה של אישה בתוך, או מעמד האישה, בתוך מערכות יחסים, ובהקשר דתי ובהקשר גם לא דתי, ואם כן גוון יהודי, וגם פה אני שמעתי את זה בתוך מה שאת אומרת, יש תפקיד לאישה במטבח, זה אמירה שמקוממת להרבה אוזניים. אוקיי, מסכימה. אז ככה, אני, סבא וסבתא שלי שהגיעו מתוניסיה, סבא שלי לא אכל מחוץ לבית, אפילו בחתונה. הכשרות של אשתו, של פורטונה, רק את האוכל שלה הוא אכל. זאת אומרת, זה גבוה, זה... אני לא יודעת אם אתם מבינים את המשמעות של מה זה להיות מודע למה שאתה אוכל מבחינה אנרגטית וההשפעה שזה עושה עליך,
כן? אנחנו רגילים לחיות בחוץ, אוכלים מפה, אוכלים משם, אבל אתה לא יודע באיזה ידיים זה נגע. אם שטפות החסה, אם יש תולעים איפשהו, אם... כשרות זה משהו שהוא הרבה מעבר לבשר חלב וחזיר וכו'. היו תקופות שממש התחזקתי שהייתי בפריז, שאפילו סלט לא יכולתי לאכול. לא יכולתי. גם הכי מצחיק שכל התולעים באו אליי, פתאום ראיתי את התולעים בכל מקום, בגדול, כאילו. וזה את אומרת בגלל שהוא אכל רק את האוכל של פורטון. כן, אני חוזרת לסבא יהושע, וזו האישה שראיתי, ראיתי אישה שמבקשת אישור לצאת מהבית. וואו. עכשיו, אישה אנאלפביתית שלא למדה קרוא וכתוב. אז ראיתי את המודל הכי אקסטרים של אישה, כמו שתפקדה 2,600 שנה, כן? מבית ראשון. ככה זה היה. אבל מה שיפה, שהפונקציה עבדה. זה היה תפקידה. יש לא תפקיד ברור. הכל ברור. את אוהבת את התפקידים הברורים האלה. אפשר להגדיר אותם, כן? אפשר להגיד, אוקיי, אני אעשה את זה, אתה תעשה את זה, אבל יש פה מערכת שלמה שעובדת, זו פונקציה מאוד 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 גדולה. יש לך שיר שנקרא שלם עליי, שממש מדבר על זה, ואפילו עושה את הדקירה הזאת של זה קצת, יש בזה את הדבר המקומם, זה ממש לא בתרבות פה, להגיד שלם עליי, מלא נשים רואות עוצמה בלהגיד אני אשלם. אני כן מתחבר למה שאת אומרת, אני מרגיש א' מועצם בעצמי, כשמישהי רוצה שאני אשלם עליה, אבל גם הרצון עצמו, שלם עליי, אני רואה את זה כמשהו נורא חזק. כן, יש פה איזו חזרה, אנחנו קצת כזה מתיישרים. רוחנית בעולם. כן, חוזרים, מבינים את המערכת, כי אוקיי, אז אישה בהחלט יכולה עכשיו לחלקל, כאילו ממש להחזיק בית שלם, כולל את בעלה, כולל הכל, אבל זה יוצר המון בעיות, יש בעיות במערכת. אפרופו פונקציה, למה אני אוהבת תרבויות עתיקות? כי זה עובד, כי זה עבד אלפי שנים, אז אתה אומר, אוקיי, אז זה לא סתם ככה, כי זה משפיע על המון דברים, וברגע שמשנים בורג אחד במערכת, אז הכל מתפרק, ואנחנו בתקופה כזאת בעצם, אנחנו עדיין מבררים איך אנחנו רוצים לחיות. יש יותר מדי חופש יצירתי אפילו, שזה גם מגניב, של אוקיי, הכל אפשרי, כאילו אני יכולה להכיר מישהו שהוא בכלל ככה וככה וככה, הוא בא מתרבות כזאת, כאילו אין חוקים, אני לא יודעת, אני צריכה היום באמת, אני מכירה מישהו, אני צריכה מאפס להגיד איך אני רוצה לחיות, אתה מבשל, אני מבשלת, אתה מפרנסת, אני מפרנסת, זה לא ברור מאליו, זה אין דפוס של מה נכון. כן, אנחנו נמצאים בעולם שהיום בארצות הברית לצורך העניין כבר אי אפשר להסכים על מה זה אישה ומה זה גבר אפילו. היה פה פייגלין בשיחה אחת המרתקות, היו 2, אני לא יודע אם את מכירה אותו, והוא הגדיר משהו ממש מעניין, שזה מגדל בבל. החוסר יכולת להסכים על מילים, זה ההתחלה של הקריסה של מגדל בבל. החשיבה שבני אדם יכולים להקים משהו שיעלה מעל אלוהים, ויהיה יותר גבוה ממנו, יותר חזק ממנו, ואנחנו עשינו את זה בעצמנו, התולדה של זה היא להתחיל לא להצליח להסכים, ולא להצליח להבין אחד השני, וכל התקשורת נהרסת. ממש. ולחזור אחורה אפרופו תדרים שאמרתי, לא סתם ברור לנו שפות שונות, ואנחנו תדרים שונים. שפה, מסתכלים אפילו על הפונט של שפה. לא יודעת, כשאני בטורקיה למשל, זה אולי הזוי, אבל אני רואה את הגלים בים, הם קטנים, זה נראה כמו אותיות ערביות. כשמסתכלים, אני מצליחה לראות את הפונט, את הסגנון שירה, הווקלית והמוזיקלית, אפשר ממש להבין. זה כמו שמגיעים למוזיקה הערבית הצפונית, נגיד הפרסי, יש ריבר מאוד ארוך, כן? החליל הוא ארוך וקסום וצלול, יש איזו צלילות. השירה גם היא כמו חלילית כזאת. וככל שהולכים לדרומה, השירה היא יותר אדמתית, שירת נשים היא יותר גרונית, היא לא מהראש. קולתום למשל, מכירים אותה, אבל יש גם זמרות ברבריות שזה ממש קול של גבר, אתה אומר, מה זה הדבר הזה? הדף שבפרס הוא צלול, שם הם שמים מיתר מאחורה שהיא שמה עם דיסטורשן, טבעי, מלוכלך.
החליל עם המון אוויר, הכל צרוד, הכל מלוכלך וצרוד. וזו אסתטיקה שיש בה פילוסופיה מאחורי זה, הבנתי שהם גם מאוד בתורת הנסתר, והם מאמינים שהלכלוך מסתיר איזה סוד, אוקיי? ויש הבדל עצום, זה ערבי בעינינו, אבל זה עולמות שונים לחלוטין. זה כמו למשל בסוריה יש בדים, הם מאוד חזקים בבדים, בדי משי ופסים. יש משהו מאוד מינימליסטי, בסוריה מאוד מאוד יפה. מרוקו זה המון סלסולים, הכל מתוק, ריבה בגרון, קיץ'. גם המנטליות sweet over כזה, והסלסולים גם, אם תשמע סלסולים מרוקאים, זה הכל כאילו מסתובב במקום, מלא סלסולים, זה לא למרחק, זה לא... ואת אומרת את כל זה בהקשר של לחזור לדברים האלה של פעם עושה כאילו טוב. אני לא יודעת, זה תדר. זה תדר שיש לו משמעות גיאוגרפית, אוקיי? נגיד, כשאני נמצאת, לא סתם הסלסולים, אומרים אפילו שצועקים מהר להר, אז יש טכניקת שירה כמו מיקרופון. פעם לא היה מיקרופון, אז הייתה טכניקת שירה כמו שבלקניות שרות, נגיד, וכאילו, זו טכניקה כדי להגיע ממש ממש רחוק, ואז הם פיתחו את הסגנון שירה הזה. כן. אוקיי? עכשיו, בעיניי, נגיד מקצבים. יש מקצבים מורכבים, יש מתמטיקה באוויר. כשאני מגיעה למוזיקה הברברית, יש מקצבים שאני לא מבינה איך לספור אותם. אני לא מבינה איפה הוואן. לא מבינה איך הם רוקדים על זה. ובכמויות הם רוקדים על הקצב הזה. זה כמו להיות גאון מתמטי בשביל אוזן מערבית, כן? האוזן מערבית גם כבר לא שומעת רבעי טונים. את הצלילים שבין, הם לא יכולים לשיר את זה, הם לא יכולים לזהות את זה, לא יכולים לשמוע את זה. אבל אגב, אני למדתי מוזיקה הודית קלאסית, בגיל מאוד צעיר, אז כבר הבנתי, ואפילו המאסטר אמר לי, the western ear cannot hear this, כאילו כבר כמעט ולא שומעים. וזה חבל ממש. לכן אני מרגישה שאני רוצה לקחת אותנו יותר למזרח. אז במוזיקה, באלבום החדש, דרך אגב, יש רבעי טונים, כמובן, יש סולמות, הכי מוזר שאפשר, אני לוקחת מקצבים כמה שיותר מוזרים, אני לוקחת, כי... כדי להחזיר אותנו. לאזן. בסוף אני יוצאת קצת מוזרה, כן? אבל מצד שני, זה המוזיקה הצפון אפריקאית, או מוזיקה גם ערבית. תשמעו, המוזיקה המזרחית היום היא פנטטונית, היא אמריקאית. זה ששמים שם קצת סלסול פה, כן. סלסול שם, וזה חבל. אתם לא שמים לב לזה שאיבדנו את המוזיקה... את המזרחיות האמיתית, זה חבל. אני מסכים. זה מתחבר לפשוט מלא דברים שדיברנו. כן. אז אני, כאילו גם אני, בתוך זה אני יכול להיכנס איתך עכשיו ממש, כאילו, אני ממש חושב שהמוזיקה, זה ממש מראה מה קורה לחברה, מה שתיארת בדיוק, שאפילו המוזיקה המזרחית, יש בה את הנגיעה המערבית הזאת, ואנחנו לא מבינים אפילו כמה זה נכנס לנו פנימה, אבל אני אשמח שנשאר קצת בתוך, אלא אם כן לא בא לך, בתוך העניין התפקידי מגדר, כי זה ממש מרתק אותי בתוך העבודה שלך. אז איך את רואה את זה? טוב, קודם כל אני גם לומדת את זה בעצמי היום, על בשרי בימים אלה, כן? כי אני מבינה שהמון קשיים במערכות יחסים, יש את השיטת ריפוי של ניסים המון, שמעת? על ימין ושמאל. כן, לא. אז אני עושה את הטיפול הזה גם על עצמי, וכל השיח בינלאומי, אגב, ממש, אתה שם לב שכולם מדברים על הצד הזכרי והצד הנקבי שבי, שזה בעצם... ספציפית? שבכל אחד, כן. בכל אחד יש, והאיזון, ואפרופו מערכת התפקידים, זה כמו שאם אני אהיה עכשיו מאוד זכרית, יהיה יותר על הצד הזכרי, הרציונלי שלי, אז אני לא יכולה לפגוש עוד מישהו כזה, כי לא תהיה הרמוניה בינינו, והשלמה. אז אם אני רוצה, למשל, גבר שהוא בצד הרציונלי, ואני רוצה לשחרר את הצד הזכרי הרציונלי שבי, אז זה אומר, נדרש ממני להיות יותר בצד הרגשי והאנשי, כדי שאני אוכל לפגוש את הבן אדם הזה, ולחיות עם בן אדם כזה. אין ויין כזה, ההפכים נמשכים. כן, בדיוק. עכשיו אני בטבעי, באמת, יש לי את שני הצדדים מאוד חזק. מה זה אומר? אני גם מאוד רגשית, כלומר, גם ביצירה אפשר לראות את זה, בעבודה שלי, נדרש ממני להיות שני הצדדים. יש את ריף שכותבת ומלחינה, ונמצאת עכשיו בחדר, ואין לה זמן ומקום,
אני לא קשורה לעולם הזה, אני לא מודעת למה שאני עושה, לפעמים יוצאים לי שירים, ורק כמה ימים אחרי שאני קוראת, אני מבינה מה יצא לי. זה סוג של תקשור, אוקיי? זה לא מהצד הרציונלי, אני לא חושבת מה זה ייתן לי כסף, למי אני מדברת, אין לי מושג, זה פשוט יוצא ממני. ואני יכולה להיות כזאת, והיו לי הרבה שנים כאלה, דרך אגב, בשנות ה-20 שלי, שהייתי בחדר סגור, וכתבתי כל כך הרבה שירים, ואמרתי לעצמי, איך אני יוצאת מפה, איך אני מוציאה את זה לעולם, מה אני עושה? המוזיקה הצרפתית קרתה ככה? גם, כן, גם בפריז, שהייתי בסיטה דזאר, בבית אומנים, בחדר סגור עם פסנתר, כזה, פשוט שנים הייתי ככה. שהיית בעצם מחוברת לצד הנשי, זה מה שאתה אומר. אפשר להגיד, זה אני נותנת כזה דוגמה, ואז להשוואה לאיך להתנהל, כי אני חושבת שכדי להוציא את השירים החוצה, נדרש ממני הצד היותר זכרי שבי, ופיתחתי את הצד הזה הרציונלי. אוקיי, יש פה שיר, אני צריכה לשווק אותו, אני צריכה לצאת החוצה, אני צריכה להופיע איתו, אני צריכה למכור אותו, אני צריכה לפגוש אנשים, צריכה להיות בחוץ, אני צריכה... זה כוח גברי בעצם לכבוש את העולם. כן, ויש לי אותו מאוד חזק, דרך אגב. אני, כאילו, בטבע שלי, כמעט ולא הייתי בבית, אפילו קקטוסים מתו אצלי בבית, כי לא הייתי בארץ. המפגש שלי עם נשיות באמת, לדעתי, הכי רדיקלי, היה אחרי הלידות, בעצם בלידה, ושם ראיתי מה זה אנרגיה נשית, כמו שאנחנו לא רואים, כי אנחנו בעולם מאוד זכרי בעיניי, יותר מדי זכרי. אני לא יודע אם את מכירה את טרנס מקן, זה בחור שחוקר תודעה שהיה עושה, כאילו, הוא הכניס את השמניזם ופסיכדליה למיינסטרים בשנות ה-90, והוא אמר שהדבר שהכי כואב לו בחיים זה שיש אנשים שלא יחוו לעולם חוויה פסיכדלית. וגברים יכולים לעשות את זה, כי הם יכולים לעבור מלידה עד המוות ללא שום חוויה כזאת. לנשים יש לידה שהן מולידות באמצע, וזו חוויה פסיכדלית שלעצמה. זה משהו רוחני, זה משהו ארכאי. מאוד, זה לצאת מהעולם הזה. להיות פה ולא להיות פה. מה לך גרם להתחבר לזה, לנשיות? אני חושבת שהלידה עצמה, זה התחיל מלפגוש את העוצמות של העולם הזה, להרגיש על בשרך, מצד אחד, אתה לא מבין אם זה, יש שיר שכתבתי על זה, קוראים לזה בורא עולם, מה זה? בורא עולם, שמצד אחד, אתה לא יודע אם זה אכזריות או רחמנות, אתה לא יודע אם השם פה לידך או שהוא נטש אותך. מה זאת אומרת? שאתה עומד למות. כאילו, אם שומרים עליך... ברגע הלידה. כן, זה מין כאב כזה עצום, אתה לא יודע אם אתה מוגן, אתה שמור. כאילו, יש לעומק, מין תחוש... כאילו, בו זמנית, גם חוסר אמונה טוטלית, ואמונה טוטלית בו זמנית. אני אשמח להבין, אני דווקא כאילו יותר מבין את האמונה עצמה, את החוסר אני פחות מבין. כי זה כל כך כואב, ואתה מרגיש שאתה הולך למות. כאב. זה מרגיש שרגע, אתה לא איתי פה, כאילו, אין פה שמירה, זהו, מין תחושה של חוסר אונים. וואו. מבין. זה, ובעיקר, כשיצאתי מהחוויה הזאת לעולם, וההנקה, שהיא, וואו, פשוט, לי זה היה קשה, כי זה היה מקצה לקצה. מישהי זכרית, ומה שמצחיק שההיריון, היה לי עוד יותר אנרגיות. אז הופעתי עד חודש 8.5. כאילו... והרגשת לא דווקא יותר נשית עם האנרגיות? אני עוד לא הבנתי כלום. כלומר, בהיריון, היה לי סבבה לגמרי, אני מאוד נהניתי מההיריון, היה לי נעים, והיו לי עוד יותר אנרגיות, אז יכולתי להופיע, וקפצתי עם גיטרה בס, עם בטן והכל, ממש לא הייתה לי שום בעיה, וזה עוד יותר יצר לי את הקונטרסט, כשילדתי ופתאום להיות בבית, לא לזוז, להיות ערה כל הזמן, להניק כל 2.5 לצאת לעולם, כולם נראים לי חייזרים, עומדים בתור, ופתאום אני צריכה לעמוד בתור, או לחפש חנייה עם תינוק רעב, בלי שום הבנה או התייחסות, פתאום הבנתי שאישה באמת, למה צריך להתייחס אליה אחרת? אחרת, זה לא כשפותחים לה דלת, כשעוזרים לה, כשמתייחסים אליה כמו משהו שצריך עזרה.
באמת, לא ממקום נחות. ממש. זה לא ממקום נחות, זה ממקום שהיא באמת נושאת, אתה לא יודע קודם כל אישה אם היא בהיריון או לא. אולי חודש שני או ראשון, או היא לא יודעת אפילו שהיא בהיריון, וזה החודשים הכי עדינים והכי רגישים. אני זוכרת שממש בהתחלה, זה התקופות שיש קצת בחילות וזה, שהכל היה נראה לי אלים, כל התנועות, כל הכביש, הכל אלים פה מאוד. ואני הייתי כמו באיזה בועה כזאת, ולא מצאתי את עצמי בעולם. אני ממש מתחבר למה שאתה אומרת. אז בגלל זה הבנתי שאני צריכה שגבר רואה אישה, היא מביאה לעולם את הדור שלנו, חברים. כאילו, זה הילדים שלנו. בואו נתייחס אליה אחרת. לא כמו גבר. כן. כאילו, וואו. זה... למה כל כך קשה לנשים היום עם זה? אבל ב', אני ממש מסכים עם זה, ואני אפילו, הייתה לי שיחה לא מזמן עם חבר שלי, לוחם עכשיו במילואים בעזה, והוא אמר לי שהוא רואה את השליחות שלו כמגן על אנשים. כאילו, אין לו יכולות, אז בגלל זה אני חייב ללכת. זה מאוד חזק. האמת שאני גם מרגישה בתקופה הזאת, בעיקר בתפילות שלי, אני גם מרגישה ממש אישה, גם כשאני בלי גבר בבית. זה גם מצחיק, מה זה מצחיק? שפתאום אני בסיטואציה של... כולנו. יש לך שכן שוטר או אין לך? אתה מסתכל, פתאום זה מגניב אם יש לך שכן שוטר, כאילו הפרופסורים לא מעניינים פתאום בזמן המלחמה. הארכיטקטים לא מעניינים. בטח שלא מעניינים. אז פתאום, ברור. זה היה מין שיח נורא מצחיק לו, יש לי 2 שוטרים בקומה. בדיוק. אבל בהקשר של משהו שריתק אותי בנושא הזה, כשאני התחלתי להבין אותו, זה שאשכרה המערכת עצבים של אישה ושל גבר שונה לחלוטין. המערכת עצבים שלה נועדה להכיל עוד בן אדם. את מרגישה עוד דמות, חוץ ממך. אני מרגיש רק את עצמי, ומטרתי היא להרבות וללכת. כמה שיותר גם, כביכול, אבולוציונית, כאילו, התפתחתי להפוך לזה, היצור שאני. והיצור שהוא אישה, הרבה יותר מודע לסכנות מגיל 0. כי הוא, מגיל 12 אולי יותר נכון להגיד, כי הוא מתחיל להרגיש, היא מתחילה להרגיש הרבה יותר עוד משהו שאני צריכה לשמור עליו, שהוא לא רק אני. ואני חושב שזה גם הסיבה ללמה אנחנו... ילד וילדה בגיל 12, בדרך כלל הילדה הרבה יותר מודעת, וזה, באותו גיל, בדרך כלל האנשים הרבה יותר מודעות ובוגרות. אבל גם גברים שומרים עלינו, הנה תראה, הם יוצאים למלחמה, והם מרגישים שהם שומרים על אנשים ועל הילדים. זה לא ביולוגי. עוד יותר, מה שהוא אמר עכשיו זה ממש חזק וממש נכון, ואני באמת מרגישה על זה, אמרתי על בשרי, שכשאני נמצאת לבד ואני יודעת ששומרים עליי, יש פה צבא ששומר עליי, אם אני אחיה עכשיו בפריז, זה לא יהיה. אתם מבינים את זה? אין את זה, את הדבר הזה. או בארצות הברית, אין את הדבר הזה. יש פה מערכת שלמה שמגנה עליי, כן? אפרופו אישה, זה נכון, זו חוויה שאתה צודק, אני מרגישה את זה, ואני רוצה כבר להודות, כל מי שבאמת, שעושה את ההתמסרות הזאת, זה לא ברור מאליו. אני מאוד מעריכה את זה, ואני מתפללת כל הזמן על שמירה והגנה, וזה שם אותנו, אפרופו, במקום יותר ישר של זכרי נקבי. לגמרי. וגם המון זכרים צריכים להגיד תודה שיכולים בימים האלה לצאת, לעבוד, ושומרים עליך. יש פה מערכת. כן, וגם בתוך פשוט החברה, מה שאת דיברת, לפתוח את הדלת לאישה ולהיות זה משהו שהוא שלם עליי, זה משהו שהוא באמת, הקריאה להתייחס לנשים אחרת, אומנם מקוממת בהמון תרבויות, והמון אנשים פה, אני רואה כבר את התגובות, אבל מצד שני זה מאוד מעצים, אני רואה את זה נורא מחזק נשים. אני מבינה המון גברים היום, שהם עוברים תקופה קשה מאוד, גם כלכלית, וכשהם רוצים להכיר מישהי, הם צריכים עכשיו לשלם את כל הדייטים. זה באמת קשה, כשאני מסתכלת מנקודת מבט, שאלינו את השיח הזה, הבנתי כמה זה יכול להיות עול ומעצבן עבור המון גברים. כי זו מציאות לא פשוטה באמת עכשיו. אבל הגבר צריך לדעת שזה הכיף שלו גם באיזשהו אופן. לגמרי. זה המקום שלו, של גבר. ברגע שהוא יתחבר לזה ויבין את הכיף שבזה, אז הוא ייהנה. וגם אני רוצה לחוות רגע, כאילו להתנתק מההפקתיות, לא לחשוב איפה אני מכנה את הרכב, לא לדעת לאן אני מגיעה, או לתכנן לאיזה מסעדה.
יש לי את הצד הזה חזק, כן? בעבודה אני מולטי-טסקינג, אני צריכה כאילו כל הזמן הפקה ולחשוב ולנהל ופסיכולוגיות ודברים ותיזוזים. אבל פתאום בא לי את החוויה עם הגבר שלי אחרת. יש ספר, יש בחור שנקרא דוד עידה שאני ממש אוהב. הוא מדבר על רוחניות וכל מיני דברים מעניינים, נורא מערבי, אבל לא משנה. הוא אומר שהיום הולדת האידיאלי לגבר, זה פיניתי את כל היום, עושים מה שאתה רוצה. היום הולדת האידיאלית לאישה, זה פיניתי את כל היום, את לא יודעת מה עושים, שמחי עליי, עושים מה שאני רוצה. זה ממש ככה, זה מעניין. ואתה אומרת עכשיו שכאילו זה מה שאת מייחדת לו, זה מעניין. כן, אז זה אנחנו לומדים. אין ספק שהמשבר הגדול היה לי, שבאמת בלידות, והבנתי שהעולם הזה הוא לא מיועד לאנרגיה נשית. אין פה מקום. כלומר, גם אם אני ארצה להיות נשית, זה מאוד קשה, וזה דורש עכשיו סוג של מאמץ להיות נשית. אני רואה המון נשים אחרי לידות שהן לא בגזרה הטייט שלהן, ישר מחפשות להיראות מחויטות, ולחזור למקום, ולעבוד, ולהראות שמתפקדות ישר כל כך מהר. איפה את? איפה? זה כל כך לא נכון. הם לא מראים לנו את היציאה מהמימד הזה. כי כשתינוק נולד, את לא רוצה לעשות שום דבר, חוץ להתמסר לעולם הזה, שהוא כל כך מתוק, והוא כל כך דורש להיות שם ולהיות אחראי על כל כך הרבה דברים. מה קשור לצאת עכשיו לעולם החיצון? זה לא מסתדר לי. יש הרבה נשים שמצליחות גם כאילו לצאת החוצה ולהעניק תוך כדי, שזה מדהים ומבורך לעשות את הדבר הזה, אבל גם זה היה לי קשה. לא נעים לי להגיד, אבל אני אישית לא הצלחתי לצאת מהבית. כן. ואני אגיד את זה אפילו פה. הדרך שהצלחתי להעניק הייתה די מוזרה, כי ממש כאב לי הגב, היה לי אפידורל וקצת הסתבך שם, אז לא הצלחתי כמעט להישען על הגב. הנה, אני נותנת דוגמה. הדרך היחידה שהצלחתי להעניק זה עם רגל למעלה, בצורה מאוד מוזרה. עכשיו לך לספסל פה בתל אביב, ותשימי רגל למעלה, גם ככה מסתכלים עלייך מוזר שאת בכלל מניקה ברחוב, אז גם עם רגל למעלה. זה מאוד אישי, זה מאוד אינטימי, ואני רוצה שיהיה יותר מקום ורגישות למרחבים האלה. מרחבים נשיים, זה מוזר, זה מצחיק, זה לא קשור, זה לא יודעת, וכן, אישה יכולה להיות גם קצת שמנמנה אחרי לידה, זה יפה, מה אתם עכשיו, די כבר עם הלחץ הזה, זה גם עניין של ממש בריח, ולאישה אחרי לידה יש בה גלו, יש בה הילה כזאת, שהיא הביאה חיים לעולם, משהו כרגע היא בשיאה בעיניי. כן, אז זה מחזיר אותנו למקום של האישה של פעם. לגמרי. אוקיי? ואני ממש שמחה שראיתי את זה דרך סבא וסבתא שלי. משני הצדדים דרך אגב. כאילו אמנם יש לי בצרפת עוד משפחה, אבל הם גם צפון אפריקאים, וגם שם יש מערכת שעובדת בצורה מאוד ברורה. היום, בהקשר של היום, מזרח מערב, כשאני רואה אישה עם בורקה, היא מעניינת אותי. היא יותר מעניינת אותי, בתור ריף כהן, אני רוצה לשמוע אותה. כשיוצאות נשים נגד אסלאם רדיקלי, למשל, אוקיי? עכשיו, אני לא מדברת כמובן על התייחסות מזלזלת בנשים, שיהיה ברור. כאילו, זה לא מבחינתי. להפך, אני רוצה לראות איך אישה יכולה להיות בהגשמה מלאה שלה, ובהעצמה הטובה שלה, המלאה. זה לא בהכרח ללכת עכשיו עם שיער פזור וגלים, ואתה מבין? כן. אני רוצה לחקור את זה, זה מעניין אותי. יש עכשיו את המחאת הנשים באיראן, שריפת הבורקות, הנשים מוצאות להורג על זה שהן מורידות את הבורקה. אוקיי, עכשיו אני מבינה את זה, אני מסתכלת על זה בצד, בסוג של, אוקיי, אז לאן את לוקחת אותנו? למערב, האישה המערבית, זו האישה החופשייה, זה המודל שלך? אתה מבין מה אני אומרת? זה קצת, יש לי איזשהו, אני מבינה ששם יש שם כנראה ממש התעללות אולי בנשים, או כן. בגלל זה מביאים משהו רדיקלי. אנחנו עדיין עובדים בשיטה הזו, דרך אגב, זו שיטת נפוליאון, רדיקלי, כאילו אתה רוצה לעשות שינוי, אז זה צריך להיות באלימות, ולרמוס את הדבר, כדי להגיע לעמק השווה, לאמצע.
אני חושבת שאנחנו בעידן אחר היום של יותר להיות מה שאתה רוצה להיות. פשוט תהיה מה שאתה רוצה להיות. אל תילחם בשום דבר. אני לחלוטין מסכים. אני מרגישה שזה סוד גדול, הדבר הזה. אבל אני אישית, כשאני רואה עכשיו איראנית שמתראיינת עם שיער פזור גלים ואודם ומילוי וכל זה, והיא מדברת על מה נכון להיות, ברור לי שהאסלאם רדיקלי יש בו בעיה, כן? שיהיה ברור, אבל עדיין כשאני רואה אותה, אז לאן את לוקחת את כל האנשים האלה? מה את רוצה, שהם יהיו כמו במערב? כי המערב זו לא דוגמה בעיניי לדרך חיים נכונה. יש דברים במערב קטסטרופה גם, כן? זה הלך לקיצון. כן. גם הקיצון שם, אני לא רוצה. אני מנסה להבין מה... אני רוצה ללמוד, אוקיי? ואני לא סתם חושבת שאנחנו, זה התפקיד שלנו, אוקיי? בתור יהודים, לחקור טוב את המזרח, לחקור טוב את המערב, להבין לאיזה קיצון זה הלך לא טוב, לאיזה קיצון זה הלך לא טוב, ולברוא, לייצר את התרבות שלנו, כן, שיש בה המון תרבויות, וזה מדהים ויפה, וזה השלום, כלומר, להמציא את הדרך לשלום האמיתי. כי המערב, נפוליאון, הדמוקרטיה, כביכול היה דרך לשלום אמיתי, אבל זה כבר מוכח שזה לא עובד. אז צריך להמציא את הדרך לשלום. אני ברשותך רק רוצה להגיד שבהקשר של החופש הגלובלי ודברים כאלה, פה אני חושב שכן יש עניין שאני לא יודע כמה זה נראה לך, כמה זה חשוב לך וכמה זה מעניין, אבל סגסוג של מדינות לדעתי הוא משהו חשוב, ואני יותר הייתי רוצה להידמות למערב מאשר למזרח, בהקשר הזה. זאת אומרת, אני לא רוצה לגור באיראן, אני רוצה, אני אישית גם רואה את עצמי יותר גלובלי היום, ואני רוצה לגור במקומות הטובים של העולם, ולא להיות חלק משום מדינה. אבל אני רואה את עצמי במערב יותר משגשג. אז רק זה משהו שאני, בא לי להגיד כקונטרה למה שאת אומרת. חד משמעית, אני חושבת שברעיון אנחנו כאלה. כלומר, תסתכל בתוך ישראל, יש פה די חופש תודעתי. יש פה כנסיות, יש פה מסגדים עם מואזין, דברים שאין במערב. אני חושבת שבגדול הרעיון, וכמו שאני אחזור להתחלה, היהדות במהות שלה, היא מקבלת את האחר באמת, באמת. ולא צריך להתבלבל, אוקיי? יש נטייה, לדעתי, לחשוב שאנחנו... תיסעו לאירופה, פשוט תיסעו לשם, ואז תראו מה זה טולרנטיות שאתם מדברים עליה. אוקיי, אני אשמח על זה. אני אישית, פעם ראשונה פגשתי גזענות אמיתית, אוקיי? פה יש, אני לפחות חובה. אוקיי, אז צוחקים פה, צוחקים שם, הומור. והייתה פה גם גזענות, יש גזענות. אבל זה, אני פחות מרגישה את השיח הזה, באמת. כמו באירופה. מה חווית באירופה? היו מנתקים לי בפרצוף. את מה? בשיחות טלפון, את ישראלית, פאק. ואני מדברת לפני 10 שנים. כן. פה פשוט הורגים יהודים. כאילו. פה פשוט הורגים יהודים בפועל, בשונה מאירופה. לא הבנתי. פה הורגים יהודים? כן. מה זאת אומרת? כאילו אולי שם מנתקים טלפונים, ויש מדי פעם שריפת דגלים. אבל פה באמת מסוכן ליהודים, והמזרח תיכון הוא לא מאוד טולרנטי ליהודים. רגע, אני מנסה להבין את הפרספקטיבה שלך. רגע. אני יכול להסביר עוד אם בא לך. אני במקום מאוד כועס על אחיזת העיניים שהיינו בה, אני והמליה שלי, ההורים שלי, המשפחה שלי, כולנו עכשיו חווים איזשהו משבר גדול בשנה האחרונה, והדברים שקורים באירופה, כמו לצורך העניין הפוגרום באמסטרדם, מרגיש לי בעיקר כמו מטרה אחת יש לזה, להשאיר אותי פה כצאן לטבח, ומשקרים לנו לגבי הסדרי גודל. זאת אומרת, פה הורגים אנשים במיטות שלהם, וחיזבאללה זה יותר מפחיד מכמה אנשים משוגעים באמסטרדם. פה מפחיד, כאילו, פה מסוכן. תראה, זה נכון שזה נראה ככה. גם כששומעים רבנים שאומרים כל היהודים להגיע עכשיו לישראל. כן.
גם בי זה לפעמים מצד אחד אומרת, אוקיי, זה הזמן, כאילו, מצד שני, אני אומרת, רגע, אולי עובדים עליי, אולי יש פה איזה אינטרס מאחורי זה, אבל זה טוב שמעלים, שיש ספק, ומה שנשאר לך זה להרגיש בלב את הדברים. תשמע, יש לי המון חברים, שמאל רדיקלי שחיים לא בארץ, ואפילו במדינות ערב. וואלה, טוב. והם פשוט, מבחינתם שיהיה ראש ממשלה חתול. כן. ושהם באמת באידיאולוגיה שכל אחד יהיה מישהו בעולם חופשי. זה נורא יפה, זה נורא יפה, אבל אני חושבת שבאמת, לא כזה בהכרח. אני לא יודעת, לא, יש בזה משהו יפה, אבל איך אני אגיד לך? עדיין, כמו שבשואה, פרופסור גרמני, מאות שנים בגרמניה, ידפקו לו בדלת ויגידו לו, חביבי, אתה יהודי, קום. ואז הוא בא ואומר, אני כבר גרמני, מה יהודי? איזה יהודי? שכחתי בכלל מה זה יהדות, אבל הם באים ומזכירים לך שאתה יהודי. כן, 5 דורות אחורה, חביבי, כן. אני חושבת שיש בזה סוד, ושאי אפשר לברוח מהיהדות שלנו, ושצריך, לא משנה איפה אתה נמצא בעולם, וזה הצרות שהגענו אליה, שזה כבר, אין לך במה להאמין, חוץ מלדבר עם השם באופן ישיר. ולכל אחד יש את התשובה שלו, וזה השיעור הכי גדול בעיניי פה, בתקופה הזאת. שאתה לא יכול להאחז בשכל באיזה משהו שאתה תרגיש בטוח איתו, שום דבר לא בטוח. שום דבר. אתה לא יודע לאן ללכת. אין ביטחון בשום דבר. אז נותר רק להתחיל לדבר באופן ישיר עם אלוהים. וזה שינוי תודעתי כללי שנוצר פה בישראל, שעוד מעט אנחנו הולכים להיות באותו תדר של הדבר הזה, וכשאתה תצא מישראל, שם יהיה תדר אחר. כשאתה נכנס לישראל, פה יהיה משהו אחר. אוקיי? זו בנייה תודעתית, אנחנו עוברים פה טרנספורמציה. את באמת מאמינה בזה? אני מאמינה בזה. כן. כי מה שאנחנו עוברים עכשיו, כשאתה קורא פרשת השבוע, כל שבוע, יש לנו סיפור, נשמה. יש לנו סיפור, לא יעזור כלום. כמה שאתה רוצה לראות את עצמך כבן אדם, זה לא הסיפור פה בפלנטה הזאת, סורי. עכשיו אתה נולדת לכדור הארץ, יש פה סיפור. יש פה סיפור. פעם, אתה יכול להיות בכדור אחר, אני מאמינה בזה חד משמעית, כן? יש כמה עולמות. יש פה סיפור של הכדור הארץ הזה, יש פה סיפור. ולא סתם יהודי לומד את התורה. ואנחנו לומדים אנחנו על אותו תדר, אותו סיפור כל שבוע, אוקיי? כל שבוע יש סיפור. אגב, בתור יהודי אני ממליצה ממש, כדי ללמוד תורה, כל שבוע להתחבר לתדר הזה וללמוד את פרשת השבוע. יש חוברות מדהימות היום שאתה יכול לעשות לימוד יומי. כיהודי, כמה שאנחנו אינטליגנטים ויכולים ללמוד מיליון דברים, יהדות, איפה היהדות? למה אנחנו לא יודעים כלום על יהדות? זה לא מטיל ספק. אתה לא מטיל ספק בדבר הזה? במה? שאתה יהודי בארץ ישראל ואין לך מושג ביהדות. אתם יודעים שבפריז הכרתי איראנים שיודעים על קבלה ויהדות יותר ממה שישראלי מצוי יודע פה על עצמו. זה לא מפחיד? למה זה מפחיד? א', כי למה זה יש מפחיד? ידע. אבל את אמרת את כל זה כחלק אמרתי, יש את הכדור הזה ופה יש סיפור, ואתה חלק ממנו בעל כורכך. נכון. מהו אז הסיפור הזה? שאתה נולדת יהודי, צריך להבין מהו הסיפור היהודי, מה נדרש על יהודי לעשות בעולם הזה, ואם זה דורש ממך לשנות את כל התפיסה, את המחשבה שלך, אז זה מה שצריך לעשות. וזה חזרה בתשובה, דרך אגב. אני שומע, כן. אם אני למדתי ויש לי התניות שאני צריך כסף כדי להשיג הכל בחיים, זו התחלתה של עבודה זרה. וזה תרבות שלמה, שאנחנו חיים בתוכה, אבל זו אילוזיה, זה לא אמיתי. למה? אני לא מאמינה בזה, אני אגיד למה. כי תסתכל על הדורות שלנו אחורה. יש לנו לכל אחד איזה סבא שהגיע עם תחתונים ממקום אחד לארץ אחרת, והיה צריך לשקם את עצמו מאפס. אתה יכול להסביר לי מה, וכולם הצליחו משגשגים במעמדות יפים באירופה, כן? תסביר לי איך זה קרה. איך זה קרה? זה קרה להרבה תרבויות. כן? כן.
אני אגיד לך מה, איפה צורם לי. ושתסבירי לי. כן. אני לא מבינה כמה תגובות אני מקבל בפודקאסט, שכיף לראות את התהליך חזרה בתשובה בלייב של דניאל. כאילו, יאללה, אם אחרי הפרק הזה אתה לא חוזר, כל כמה פרקים מקבל את זה, אז בואו נראה, הערב עוד צעיר, מה שנקרא. אבל אני באמת חושב שהמדינה הקטנטנה הזאת, עם העם הקטן הזה, עושה המון רעש, ויש לה המון חשיבות עצמית, שאני לא רואה את זה בפועל במציאות. נתת לדוגמה את הנוצרים, סטטיסטית, הסיפור של הפלנטה הזה הוא סיפור הרבה יותר נוצרי, כי הם ניצחו את העולם, כל העולם אנחנו תחת כיבוש נוצרי. אנחנו היום, זה כתוב, אגב, זה הפרשה ממש. אנחנו בעידן של כיבוש עשיו, אנחנו תחת שלטון נוצרי. אתה סופר, החיים שלך מושתתים על ישו, אוקיי? אגב, הנצרות זה האש, זה מימד האש. אנחנו אוויר, והאסלאם זה מים. ויש פה מערכת, כמו שאמרתי, תדרים, מערכת שלמה שעובדת ביחד, וצריך לדעת, אגב, לנו יש תפקיד לחבר בין האומות, לעשות, אתה רואה איך אנחנו מבינים גם את המערב, את האש, את הקדמה, הולך קדימה, רץ, עושה כסף, משנה מציאויות, מהר, מעני לעשיר, כאילו, זה אש. והאסלאם זה רוחניות מאוד מאוד, רוחניות גבוהה. המילה אסלאם היא כניעה. מדהים בעיניי. אני, אגב, יש לי יותר את האלמנטים האלה בי אישית. אני מאוד מתחברת לאסלאם, מאוד. מאוד אוהבת ומעריכה את האסלאם, ואני יכולה להתפלל עם המוסלמים גם. יש לנו אישור, דרך אגב, להתפלל עם מוסלמים. נכון, אם נוצרים לא, כן. כן, מאוד דומים, וזה תדר שאני אישית מתחברת אליו. יש לי גם אש, כן? יש בתוכנו את שניהם, ואנחנו אמורים לעשות את החיבור והאיזון. אוקיי? החלק, אז בנוגע לאסלאם, אני אישית, הדבר שהכי מפחיד אותי בעולם זה אסלאם, זאת אומרת, הרצל, כשהביא אותנו לפה, הוא חשב שהרעיון הכי גרוע שאי פעם מומצא, זה רעיונות אנטישמיים, שסיים היה בנאצים, שהוא עוד לא זכה לראות את זה. אני חושב שהרעיונות הגרועים ביותר שהומצאו, הם רעיונות דווקא אסלאם רדיקליים, אבל הנוצרות, אמנם בדרך הרגה המון אנשים, אבל היום היא עולם השפע, עולם הגן עדן שכביכול אנשים מוסלמים מתאבדים בשביל להגיע אליו, נמצא במדינות שהנצרות כבשה. שם יש מקום לכולם, שם יש הכלה ואפשרות לשגשוג, שם כל מיני דברים כאלה, ביטחון אישי. בגלל זה, לדעתי, הגיע האסלאם הרדיקלי. האסלאם הרדיקלי אומר לך, כל הדבר הזה, זה לא עובד מבחינתנו, אנחנו לא מוכנים לזה. תסתכל על המערב היפה הזה, שזה באמת יפה, שאנחנו חיים במקום, כל אחד יכול לחיות את דתו, כל אחד, אבל קורים גם דברים מזעזעים. תסתכל על משחקי מחשב, שכבשו את כל העולם ואת התודעה של כל הילדים שלנו. למה זה רע? כי יש בפנים דברים, הם מכניסים, אלימות. יש תודעה מרושעת ואלימה מאוד, שעוברת ומחלחלת בשקט, כן? אם זה להאכיל אותנו מוצרים לא טובים, או המשחקי מחשב שמשפיעים על הילדים שלנו, כן? אני צריכה כל הזמן לראות אם זה כשר או לא כשר, המשחק הזה. מה זה עושה לתודעה של הילדים שלי? זה גם מחבר אותם לעולם מצד אחד, מצד שני, אני רואה מה זה עושה, כאילו לא רק במובן הזה שפתאום ילד יכול לצוד, לבשל, כמו בן אדם מבוגר עצמי, ואז הוא מפסיק לשחק, והוא פתאום ילד בן 8 שלא יכול לעשות כלום. כאילו, רק זה בעיה לכשעצמה, משחקי המחשב, אבל יש גם הרבה יותר מסרים פנימיים, בפנים סמויים. תסתכל טוב, גם אלימות, מה זה? מה, אי אפשר להמציא משחק אחר, רק לראות כל הזמן באנשים, ואני ארוג אותו, והמושגים שזה עושה לילדים בפה. אבל מקודם דיברת על משהו של גבריות נשיות. כן. כגבר, אני צייד, אוקיי? זה מי אני נולדתי להסתכל על מטרות זזות ולצוד אותן. אין בעיה, אתה יודע מה? תחקור
מה מייצר את ההורמונים האלה, הזכריים, הדופמין, איך שקוראים לזה, כן. הטסטוסטרון וזה, ותייצר משחק שמייצר לך את הדבר הזה, אבל בלי להרוג בהכרח. אבל למה בלי להרוג? תפקידי הוא לשמור על האנשים, ולהרוג בדרך. אז לא יודעת, אז פשוט זה נשמע לי... תתפוס כדור שבורח לך, תתפוס אותו, ותשים אותו עכשיו באיזה... כן, יש מלא דברים שמייצרים את זה, למה לקחת את זה הכי פשוט, כאילו, בסיסי? אני מבין. לכל זה את מגיעה מתוך חשיבה של המסרים שנכנסים אלינו בתת מודע, מתוך כל הדברים שהמערב... זו בריאת מציאות. כן. אוקיי? ותראה את הקולנוע, קולנוע הוליוודי. זה לא בריאת מציאות, זה מה שאתה רואה במציאות, זה לא מה שראינו בקולנוע. ברור שכן, כן. אז אתה אומר, אני לא רואה סרטים דרך אגב, כאילו גם בגישה יהודית שזה לא כשר מבחינתי, אבל בלי קשר זה משפיע על התודעה שלי. לא רוצה לראות איזה סיבוב שיש לזה בימאי. מי זה הבימאי הזה? מי זה הבן אדם הזה? הוא טהור, הוא שומר על התאורות שלו, מה הוא עושה כדי לעשות את העולם יפה? אני לא יודעת. אולי הוא רוצה רק רייטינג, אולי הוא עושה משהו כדי למכור, לעשות מלא כסף, לגור בביל, אני לא יודעת. מה זה הדבר הזה? כאילו, צריך להכשיר, לראות מה כשר, מה לא כשר. ומה דעתך על מה שאני אמרתי בנוגע לחשיבות העצמית הגדולה של היהודים? אוקיי, זה באמת נושא מאוד מעניין, כי היהודים לוקחים את זה כאילו, מי אני מתנשא מעל העולם, אני חושב שאני יותר ממישהו אחר. אור לגויים. אני היהודי, זה מצחיק, כי פעם מוסלמי עצר אותי, כאילו בפריז דיברנו וזה, אז הוא אמר לי, את יודעת, אנחנו היהודים, רק שאתם נוקיה ואנחנו אייפון 15. ואז נפל לי איזה אסימון, של כל השיח הפנימי של הדבר הזה, שזה כמו תחרות, מי הוא היהודי האמיתי? מי הוא הילד הטוב של אבא? את מי אבא אוהב? מי הוא העם הנבחר, כן. כן. העם הנבחר, זה בעיה שזה בסיס, גם תראה את הסיפורים שלנו, יש לנו סיפורים קשים. אנחנו בני אברהם, יש את ישמעאל, אוקיי? ויצחק, ושגירשו את ישמעאל. זה פרשה קשה. אתה אומר, ישמעאל הוא הבכור. מה פתאום גירשו אותו ועכשיו יצחק? ואז יש את הסיפור של עשיו. עשיו זה הנצרות, ויעקב. יעקב זה אנחנו, והוא תופס אותו, לא נותן לו להיוולד בכור. בגלל זה קוראים לו יעקב, כי הוא תפס לו בעקב, והוא גנב לו את הבכורה, אבל בתמורה לנזיד עדשים. ואם אתה מסתכל בפשט של הסיפור הזה, זה מזעזע. כאילו, אנחנו גנבנו את המקום הזה, גנבנו את התפקיד הזה. אבל אולי זה לא היה אמור להיות אנחנו. אבל יש מלא סודות בפנים, מלא דברים שאתה אומר, אוקיי, אז אני לא מבין, מי אני שיבין משהו? גם נגזר עליי, מי רוצה להיות יהודי? תראה כמה מצוות יש לנו. זה קשה להיות יהודי, זה אחריות. זה קל להיות יהודי בעולם הזה, תסתכל על עצמך. מי אתה חושב את עצמך? אתה לא יכול להסתובב בשום מקום. אני אפילו לתוניסיה לא יכולתי להיכנס, רק כי, עם פספורט צרפתי, כי קוראים לי כהן, ונולדתי בתל אביב. אז לך עכשיו, על מה אתם עפים על עצמכם שאתם יהודים? זו גזירה קשה, סליחה, זה קשה להיוולד יהודי היום, ותמיד. על מה אתם מדברים? כאילו, אני לא מבינה מה כל כך כיף בזה. יש מלא יהודים שאומרים, למה לך להתגייר ליהדות? זה קשה, סתם עול. עזוב, תהיה נוצרי, יותר קל, באמת. עכשיו, ההתנסות זה מי שרוצה להיות מתנסה, ימצא כל סיבה להתנסות מעל כולם, וזה כבר בעיה אחרת, כן? אני לא חושבת שיש סיבה להתנסות. אני חושבת שהקושי הוא יש לך תפקיד, ויש לך אחריות. ואנחנו לא רוצים באמת לקחת את האחריות הזאת. כן? כן. אני חושב שיש מצד, אני אשמח להבין יותר לעומק את האחריות שאת רואה, אבל יש גם את הצד את יודעת, הכי לפסיכולוגיית האדם, שאני מרגיש שהרבה מהאנשים מביאי בשורה בעולם היהדות שמגיעים לפודקאסט וגם בישראל, והרבה מהמאזינים בטוחים שמרכז כל הגלקסיות זה ארץ ישראל וירושלים. כאילו, אני מרגיש לי שאנחנו גרים במקום הכי קטנוני בעולם. כאילו, חלקת אדמה קטנה, שכולם רוצים, וכל כך הרבה יותר קל בלי זה, לא? פשוט לשחרר את זה. אני חושבת שצריך לנשום עמוק, ולהיכנס לתוך זה, באהבה. את אומרת לי גם אישית? לכולם.
לקחת אחריות כל אחד בעצמו, אפילו אם זה משהו קטן, שיסתכל על עצמו. מה הוא עובד? את מה הוא עובד? כל אחד עובד משהו, כן? אי אפשר לא לעבוד משהו. שישאל את עצמו מה הוא עובד. ולהתחיל ללמוד גם יותר, כי זה עולם אינסופי. זה עולם מדהים, וכל אחד יכול למצוא לו רב, הוא יכול למצוא את מה שמעניין אותו, אז אוקיי, אז לא התחברת לרב הזה. אבל יש מלא רבנים. כן. אני להפך, יתר סקרנות שלי, אני לומדת המון רבנים, כי אני רוצה לראות את כל הפלטה של היהדות. כן. וזה גם מבלבל, כי יש המון גוונים ליהדות, כן? אין גוון אחד, אבל אומרים, מצא לך רב. וללמוד. אני חושבת שהבושה הגדולה שלנו כישראלים, זה שלא יודעים כמעט כלום על יהדות. ממש. אני אישית יותר ויותר מאמצת לי, אפילו דתל"שים, אנשים שבחרו לא לחיות חיים דתיים, אבל הידע והשיח שיש עם אנשים דתל"שים, הוא מדהים בעיניי, הוא מרתק. למה? למה? כי יש להם ידע עצום. הם למדו כל החיים כל כך הרבה. ואני בתור מישהי שבאה מבית חילוני, כאילו אמנם מאמינים, צפון אפריקאים זה בבסיס, כאילו אמונה זה בבסיס. אז זה מרתק אותי. אני מרגישה שהחלק מהאחריות שלי זה ללמוד. ואם אני מבלה זמן במסגרת של אנשים, אני רוצה ללמוד מהם משהו. כן? זה חלק מהמסע שלי אישית בעולם כחוקרת, כיוצרת. אני רוצה לדעת יותר דברים, ובמיוחד על היהדות שלי. כן. אני ממש, תקשיבי, אני חייב להגיד שלא ציפיתי לאיזה עומק השיחה הזאת תגיע, אז אני ממש מודה לך על זה בלי קשר. תודה. זה נשמע לי גם שאנשים פה, זה מאוד יאהבו את זה. גם, ודרך אגב, רציתי גם לשאול על זה, כי את בעצם, את נתת לי איזשהו שאוט-אוט בעיתון, וממש הערכתי את זה, ונתת שם כאלה המלצות לפרקים בפודקאסט, שהיו כמעט כולם הפן הרוחני שיש פה, ואת בעצם, מה חיבר אותך לזה ולמה? באמת עניין אותי לשאול. קודם כל, אני אוהבת את זה שאתה מחבר גם את השיח הפוליטי, ימין, שמאל, ומעלה שיח אמיתי, ומצליח לגשר בין הימין והשמאל. מצליח, אני לא בטוח, אבל מנסה. קודם כל, עצם זה שאתה מעלה שיח כזו, ושאנשים נחשפים לתכנים מכל הכיוונים, מקיצון לקיצון, זה חשוב לנו, זה אחריות שלנו, כי זו הדרך היחידה שלנו לצלוח את מה שאנחנו עוברים עכשיו. כן. להבין אחד את השני, לאהוב אחד את השני, לקבל אחד את השני, וזה יצירתיות, זה נדרש מאיתנו לברוא חיים חדשים, מציאות חדשה, חברה חדשה, דור חדש. דוקטור נאדר בוטו, אני הרבה שנים לומדת ממנו, חוקרת, קוראת את הספרים שלו, הולכת לפי ההמלצות שלו, איך לחיות חיים חיוניים. זה מדהים שיש לנו את זה פה בישראל. ממש. כאילו, אין שיח כזה, אני מדברת עם חברים שלי בחו"ל, זה ידע גדול, זה מדהים שקיבלנו את זה פה. אני מאוד שמחה ומודה לו. הוא גם מחבר הכל, את הרפואה, גלגולי נשמות, זה מדהים, אני מאוד מאוד מתחברת אליו, מאוד מאוד אוהבת אותו. בהקשר של הייחוד שיח, שגם זה היה משהו שאיתו, וגם אני ממש מעריך את מה שאת אמרת, אני ברגע של נפילה בהקשר המוטיבציה שלי לזה, אני פחות ופחות מאמין באפשרות הזאת, פה. מה את חושבת? זה הכל בחירה של התדר שאתה בוחר לחיות אותו. אני מאמינה שהכוח שלנו פה, לברוא את המציאות שלנו. אוקיי? אני פתאום רואה מאיזה מקום אתה מסתכל, כי באמת אני הבנתי את הפודקאסט שהיה לך קודם, שזה באמת תדר מאוד מאוד חזק. איזה? של ייאוש. דברת על הפרק האחרון. כן, זה תדר של ייאוש, ובעיקר מה לא טוב, ומה שאתם רוצים, כשאני אומרת רוצים, כשאתה בתדר הזה, מה שאתה רוצה זה להיות כמו במערב. עזבו אותי, תנו לי שקט, כל אחד יחיה איך שהוא רוצה, כל אחד זה, אבל מה יקרה שם? תסתכל על עצמך כיהודי. אתה תחקור את היהדות שלך? אני מניח שלא. אתה סביר להניח,
תתחיל להתבולל, תאבד לגמרי את התדר היהודי. כן. אני אפילו... זה לא מחוקי המשחק שלנו, חביבי. גם אם לא? אתה רוצה לברוא מציאות, אז תגיד מה כן אתה רוצה. אתה רוצה להתבולל? אתה רוצה לצאת מהיהדות לחלוטין, לשכוח הכל? אני ברגע כזה אולי, כן. אז יאללה, כאילו. כן, אבל הקריאות, אני אגיד ככה, התראיינתי עכשיו באיזה מקום, שאלו אותי על זה ממש באופן רשמי, ואמרתי שם, אני חושב שאני יותר אכפת לי מיהודים מאשר מיהדותם. והמשימה שלי פה היא לשמור על אנשים, אני חושב שזה מה שאני מנסה לעשות, ואם על הדרך אני אצטרך לנטוש רעיונות יהודיים בשביל להציל את האנשים, אני עושה את זה בלי לשאול שאלה. עברנו את זה כל כך הרבה. תראיין גירוש ספרד, כל האסלאם שבכוח שכפו עלינו להיות מוסלמים, כן. האם אתה יהודי מוסלם, תראה איזה סיפורים, אם אתה שומע סיפורים, אתה מקבל כל כך הרבה כוחות. להתמודד עם הסיטואציה הזאת. אם אתה שואל אותי באינטואיציה המיידית שלי, אני מעדיפה למות, יהודייה, דווקא, באמת, זה יוצא לי טבעי. מאשר עכשיו לשנות את כל האורך חיים שלי ולהיות מישהו שאני לא, מתוך איזה פחד שמה, שאני אמות? מה, אתה מפחד למות, כאילו? גם אני וגם האהובים שלי, אני לא רוצה שימותו, לא? אבל אנחנו נמות בסוף. אבל... אז השאלה, איך אתה רוצה לחיות עד המוות? את לא חושבת שהחיים הם מתנה, שצריך לשמור עליה? אני חושב שמקומות ששמים משהו מעל זה, עתידם ברור. לא? תסתכל רגע על היום-יום שלך, אתה מרגיש כרגע סכנה? כן. ברגע, ביום-יום. כן. אולי גם בגלל העיסוק שלי, אבל כן. את לא? אני מייצרת בועה. אני גם עם ילדים, אז הם כבר בבועה, שזה מאוד יפה. אז אני בעיקר איתם, בבועה שלהם. ואנחנו אוהבים הכל, חשופים להכל, שומעים כל סוג של מוזיקה, הם בבית ספר דמוקרטי, יש להם מורה עם חטא ועין עם כיסוי ראש, ומורה מוסלמית עם כיסוי ראש, ושמאל רדיקלי וימין רדיקלי עם כיפה סרוגה. זה המציאות הבינלאומית מבחינתי. אבל אנחנו שומרים שבת, ואנחנו לומדים פרשת השבוע, ואנחנו בלי מסכים בשבת. וזה משהו שחזר לי בעקבות המלחמה, דרך אגב. וואו. בעקבות המלחמה, הבנתי שעוד יותר קודם כל יש לי אחריות כאימא, כמחנכת. אני לא סתם קיבלתי 2 בנים, ושיננתם לבניך. יש פה אחריות. אני צריכה ללמד אותם את היהדות. מי הם? מה הם? מה התפקיד שלהם? עכשיו, צריך להתחיל מפרשת השבוע, פשוט ללמוד את הסיפור העצום הזה. ולאורך כל ההיסטוריה, זה חזר כל כך הרבה פעמים, הסוגיה שהעלית קודם, של כאילו, רגע, להמיר את דתי, כן. להתחתן עם גויה, זהו, לא צריכים את זה. מה אנחנו צריכים את זה? זה כל כך הרבה. אז איך עוד פעם חזרנו ליהדות? איך הגעת לפה? איך נולדת פה? איך הגעת למצב הזה? זה לא... דעתי בטעות. בואי נגיד ככה, סבא שלי, היו לו 11 אחים. חרדי הוא היה בפולין. ושני ההורים שלו ו11 אחיו מתו בשואה. הרב שהיה להם אמר שזה מצווה להישאר בגלות ואסור לצאת, וצריך להישאר שם. והוא היחיד שלא הקשיב. ובזכותו אני פה. השערים לאמריקה בשנת 36 עד 44, אם אני לא טועה, היו סגורים. והתחיל גל של אמריקה, יוון סגרו, הוא הגיע למרוקו, כל מיני שערים נסגרו בפניו. בסוף, והוא מצא את עצמו בישראל. והיום אני תולדה של זה. זה באמת מאוד קשה, הסיפורים שאנחנו שומעים של אלה שברחו בזמן השואה, אלה שברחו לדרום צרפת. אתה אומר, רגע, האם אני צריך עכשיו להתעורר, להבין משהו? אני ככה מרגיש.
וזה גם, האם הפוך על הפוך, דווקא להישאר, דווקא לנסוע, מה לעשות? בדיוק. אני אישית חושב שצריך להקשיב לקולות הנובעים מהשטח, וכל הסביבה אומרת לנו שאנחנו לא צריכים להישאר פה. אפשר לריב איתם, אפשר לראות מה יקרה, אבל מרגיש לי מסוכן. זה פשוט בתשובה לזה שאת אמרת שלא נולדתי פה, שזה לא מקרי. זה נכון, גם אני מצאתי את עצמי פה. כאילו, סבתא שלי עלתה לפה אחרי 2,600 שנה בתוניסיה. אני יותר תוניסאית מהתוניסאים שיש פה. כלומר, החברים שיש לי למשל אומרים לי, למה היא עשתה את זה? איזה טיפשות. כאילו, למה לבוא לישראל? היה כזה מדהים בתוניסיה, איזה מקום יפה. באמת, הייתי שם, התרשמתי ממש. אני פתאום רואה את כל הקברים של כל המשפחה. וואו. יש שם בית כנסת הראשון בהיסטוריה, אחרי בית ראשון. תרבות, שפע, אוכל. אני אוהבת את זה מאוד. אבל זה השאלה כביכול הציונית. היה גל וגם יצרו את זה, כאילו, אומרים שיצרו בלגן כדי לדחוף את כל היהודים להגיע. גם אמרו שבחרו בארץ ישראל, כי אמרו, ההמון יזרום עם זה, אחי. זאת אומרת, הרצל וחבריו אמרו, רגע, אנחנו אוגנדה, היו כמה רעיונות, בסוף החליטו, הכי קל יהיה לשכנע, להגיע לארץ ישראל. כן, יש הסתכלות על זה שאני רואה את האמת בזה, כן? כי הייתה פה השתתה מאוד מערבית ומאוד גזענית גם, והמון צפון אפריקאים שאני מכירה כועסים על זה עדיין. ממש. וסובלים מזה, ולא רוצים לחיות בישראל רק אפילו בגלל זה, כי זה מושתת על רעיון הלבן שלא הביא את היהדות בעצם. לגמרי. אז זה תפקידנו. אני חושבת שזה לא משנה איפה אתה נמצא. יכול להיות אסון בכל מקום, ויכול להיות שלום בכל מקום, ויכול להיות מדהים. ויש אנשים שיכולים לחיות כאן בשקט גמור, ולחצות את התקופה המטורפת הזאת, בלי להרגיש כלום. וזה כבר עניין רוחני, בעיניי. זה כבר בריאת תודעה. אתה מחליט. מה זה, איך את רואה את זה? אתה מחליט איך אתה חי, מה אתה עושה. בבועה הקטנה שלך. כן. זה בריאת המציאות שלך. אתה בורא את המציאות שלך. זה חלק מהשינוי התודעתי, של להבין שאין לך על מי לסמוך, אין על מי להישען, אלא על אבינו שבשמיים. באמת, אני מבינה לגמרי את השאלות ואת הספקות. אני בעצמי על בשרי חובה את זה גם עם ילדים. אני שואלת את עצמי, רגע, מה... מבין, אני אישית בא לי להגיד לך. ועוד אני צרפתייה, כן? יש לי אזרחות צרפתית, האבא של הילדים שלי חי חצי בפריז, אז כאילו, למה לא? ברמה האישית, בא לי להגיד לך, תגייסי כוחות להיות יכולה, תהיי אדונה לחייך, לא להיות פה בלי יכולת, בלי להיות פה עלי נידף, שנגזר עליו למות פה. אני ממליץ לך ולכולם להיות בעלי כוח. אבל רציתי לשאול אותך על זה ממילא משהו, על מה שהעלית עכשיו, ומקודם דיברנו על תפקידי מגדר ודברים כאלה וזה, והיה לי חסר בזה את החוויה האישית שלך קצת, ובא לשמוע על זה יותר, כי את אחרי סבב א', מה שנקרא, עם 2 ילדים, הרבה מהשירים שלך קוראים מייחלים לגבר מושיע. איך את חווה את זה בחיים האישיים? זה לא פשוט. עולם הרווקות זה עולם שצריך להיכנס אליו, וכדי לדעת איך ליהנות ממנו, אבל הכיף שברווקות זה לא הכיף האישי שלי כל כך. אני מנסה בכוח ליהנות מהרווקות, כי אני רוצה ליהנות בכל מצב, כי אני לא רוצה... זה מצחיק שבדיוק פגשתי מישהי שהייתה רווקה המון שנים, שהיא בדיוק התחתנה, ואז היא אומרת לי, אני מתגעגעת לתקופת הרווקות שלי. כל אחד, הדשא שלה שכן. הייתי בשוק. קודם כל זה עניין אישי. יש נשים שבאמת מאוד נהנות מתקופת הרווקות, אני אישית מעדיפה להיות נשואה. זה המצב שאני מרגישה בו יותר בנוח. והייתי בו רוב השנים, רוב החיים שלי. הסוף שלו היה כי זה היה בעצם לא זה?
תראה, היינו עם 2 ילדים בהפרש של שנה ויום, ושתי קריירות בינלאומיות גדולות. מצאנו שהכי נוח היה פשוט להפריד כוחות, ושכל אחד חי עם הילדים, כלומר שבוע. בזמן שהוא איתם שבוע אני עובדת, בזמן שאני איתם שבוע הוא אפילו טס, הוא לא פה. מטעמי נוחות? זה גם, בוא נאמר שבגדול, זה המצב שיכולנו להמשיך בו. אבל יש עוד הרבה סיבות שהן כאילו יותר אישיות, יותר תהליכים. בוא נאמר שרק כשיש לך ילדים אתה מבין לאן אתה נכנס. לפעמים בזוגיות בן אדם הולך בתודעה שלו לכיוון אחד והשני עוד לא הספיק בכלל, או שהוא עסוק בדברים אחרים. כשאתה מקים עסק ענק בינלאומי, אז אתה פחות עכשיו בראש ללכת לטיפולים וסדנאות. כאילו אין לך את הזמן הזה, כאילו. אז יש תקופות שיש דוחק. עכשיו, גם עכשיו שכאילו אנחנו מאחורי זה, ילדים גדלו ואנחנו בקשר טוב חברי, ומאוד מעריכים על המפגש אחד של השני, וזה שגם לא ברור מאליו שהבאנו ילדים ביחד, כן? ואנחנו בהוקרת תודה, וכרגע זה טוב לנו. אני לא רואה, אנחנו לא רואים איזשהו מודל אחר. לך איתו אני מבין, אבל זה כן שם את זה בהסתכלות של איך, האם אני אמצא עכשיו עוד גבר, אני אתחתן איתו, ואני אגור, ואני אחבר משפחות, ואז אולי אני אגשים את החלום שרציתי, משפחה גדולה. זה יכול להיות כזה, או להכיר מישהו שהוא פשוט מתאים את עצמו לחיים שלי, כי אני כבר מסודרת, יש לי בית, ילדים, עבודה, קריירה, אני כאילו, זה מצחיק שאני חיה בסוג של עולם שאני לא צריכה בעצם גבר, כן? הייתי יכולה לחיות עכשיו עם האפליקציות, וכשבא לי, טק, טק, אבל אני לא יכולה, לא מסוגלת. זה גם לא מעידים על זה, זה לא נותן את המענה האנושי שצריך. אז קודם כל יש לי את הבור, חוסר. גם אם יש לי הכל, חסר לי זוגיות, חסר לי אהבה, באמת. אני גם אומרת את זה לילדים שלי שהתכוננו, שידעו שכמה שכיף להם עכשיו, אמא 100% תשומת לב עליהם, אנחנו ישנים יחד במיטה, אגב, מאז 7 לאוקטובר. ניסים המון אומר על זה. מה הוא אומר? הוא ממליץ על זה, הוא אומר שזה אחד הכלים הכי חזקים בשביל ללמד ילדים על אהבה. מה? לישון ביחד. עם הילדים? עם הילדים, כן. זה לא מה שהתכוונת? אבל כשבזוגיות או לא בזוגיות? נראה לי שכן בזוגיות. הם רואים רק את אמא, זהו, אבל זה עכשיו שהם גדלים, זה נושא, אני צריכה להכין אותם לזה תודעתית, שזה לא רק אמא פה, יש פה מקום פנוי, שהולך להתמלא, ואני מכינה אותם לזה, שאמא לא הולכת להמשיך ככה עוד הרבה זמן, אנחנו לא נחיה ככה עוד הרבה זמן, כאילו, אמא רוצה להתחתן, אמא רוצה טבעת, אמא רוצה... ברור. כזה. זה לא ברור, לא ברור מאליו. אתה יודע מה הבן שלי אומר לי? הוא אומר לי, אמא, כשאני אהיה בן 18, את תעשי מה שאת רוצה. את תעשי מה שאת רוצה. כשאני אהיה בן 18, את תעשי מה שאת רוצה. זאת אומרת, כאילו אני צריכה עכשיו לדומם את החיים שלי, הוא רוצה לחיות ככה עם אמא לבד, עם אח שלו בסבבה, ואני צריכה לוותר על החיים שלי 10 שנים עכשיו. חשבתי שמה שאת עומדת להגיד שהוא אומר זה שהוא יתחתן איתך. הרבה פעמים ילדים אומרים את זה. השני רוצה להתחתן. כן. לפתור את הבעיה בזה שפשוט הוא יתחתן איתי וזהו. גם עם אבא שלו רוצה להתחתן. זה הכי. אבל מה את אומרת לנשים בסיטואציה? קודם כל, אני ממש בעד לשמור על הנישואים כמה שאפשר, לעשות הכל כדי לשמור על הנישואים. אני יודעת שאני ממש ממש התאמצתי ולא להתגרש, עשיתי הכל כדי לא להתגרש, ופשוט ברגע שמבינים שמגיעים לפינה אמיתית, אז גם צריך ללמוד לשחרר את זה, ולחיות עם מה שיש, ולהכיר בזה שיש כנראה תוכניות מלמעלה אחרות, ולאהוב את זה, לקבל את זה באהבה, לחבק את זה, ולהמשיך הלאה, ולשחרר, להמשיך הלאה. מה זה אומר? לבן אדם הבא. כן. להבין שזה צריך ללכת הלאה.
מה בנוגע לגיל בהקשר פוריותי? את מרגישה עם זה משהו? זאת אומרת, לנשים, בשונה מגברים, יש טיימר. נכון. וזו חוויה אחרת לחיות ככה. הייתה אציליית יקיר, שאני ממליץ לך ממש לשמוע את הפרק, אני לא יודע אם שמעת. היא דוקטור לביולוגיה. כן. והיא מדהימה, והאש שהיא חטפה בעקבות הפרק, מטורפת, ברמה שהתקשרה אליי. אני מאוד מקבלת את מה שהיא אומרת, זה נשמע לי מאוד מאוד הגיוני. זה מצחיק. יש שעון ביולוגי, כן. יש שעון ביולוגי, שם מסתכלת על הגנטיקה. אני תמיד הייתי ככה, אני על השיניים מסתכלת, אני רואה ממש את הגנטיקה. תמיד הייתי ככה, ואני מודה בזה, וכן. היום גם זכיתי, מסתכל על זה חיובי, בעוד שנים, בגיל מבוגר יותר ומודע יותר, לשים לב מה מושך אותי, מה לא מושך אותי, מה אני מחפשת, מה... זה עדיין מחקר מאוד מאוד רציני שאני חובה עם עצמי, אבל לי כבר יש ילדים. כן. בוא נאמר שזה מצחיק, כי היום אני לומדת איזה גבר אני מחפשת לעשות איתו ילדים, בדיעבד. כן. אבל... למרות שאני מאוד אוהבת את אבא של הילדים שלי כאבא, אני מאוד מאוד אוהבת אותו, ואני ממש מודה על זה שזה איתו. כלומר, לא הייתי יכולה לבחור הורות משותפת יותר טובה מזה, כן? אבל בדיעבד את יודעת שלא ככה הסתכלת. זה מה שאת אומרת. לא הסתכלתי, הייתי צעירה. התחתנתי בגיל ממש צעיר. ב-25 היינו יחד איזה 13 שנה. בעיקר עבדנו על קריירות, זה היה החיבור החזק שלנו. הקריירות, יש לנו שיח אומנותי מדהים, זה החיבור בינינו החזק, והורות משותפת מדהימה. אז ברוך השם, אני אומרת תודה כל יום, שלפחות זה מה שיש, ולראות את הטוב במה שיש, כן? כן. אני כאישה, עכשיו זה מצב אחר, כי יש לי ילדים. אז אני יכולה למשל גם להיות עם מישהו נשי יותר, למשל, כן? כי בוא נגיד שאני לא בסיטואציית הישרדות הזאת, שאני אביא ילד ופתאום אני חייבת מישהו שיחזיק הכל. זה לא בדיוק הסיטואציה. אבל ברמת המשיכה אולי לא. זה שאלה מעניינת, כי יש פרק א', שזה מטרת פרו ורבו, אוקיי? כן. ויש פרק ב', שזה מישהו לחיות איתו כל החיים. מישהו להיקבר לידו. זה הזוי. זה משהו אחר. כן. אבל כמובן יש עדיין עובד ענייני משיכה, וענייני משיכה פועלים גם עדיין על העניין הגנטי. זה מה שאני... אבל זה מוזר, כי אני כאילו צריכה לנתק את זה מהראש שלי, ולא בהכרח עכשיו להימשך לאבא של הצאצאים, כי אני לא יודעת אם אני בכלל רוצה להביא עוד ילדים. או יכולה, אני גם לא יודעת אם אני יכולה. אני מבין, זהו, זה משהו שגם... כן. אבל מה משך אותך אז לאבא של הילדים שלך, אם אפשר לשאול? טוב, זה גבוה מאוד, זה חיבור נשמתי מאוד גדול. יש לנו חיבור בנשמה. את מאמינה שהוא לא מהעולם הזה? אנחנו קצת כמו אחים, זה העניין. אנחנו כמו אחים, אנחנו מאוד מאוד דומים, מאוד מלמדים אחד את השני דברים, מפרים אחד את השני באקסיון, באקטינג של החיים. כאילו היינו כמו צמד חמד, כזה לבד בעולם, מסתכלים על העולם, רוצים לכבוש אותו. השיח שלנו מאוד דומה, הוא באופנה ובגדים, ואני במוזיקה, והתדר שלנו הוא אותו תדר, וזה נורא כיף שיש לי חבר כזה בעולם, כי אני ממש שמחה, אני אומרת לו תודה על איזה שהוא כאן, והוא גם אבא מדהים. אחרי זה להיות לי כאישה, זה פיזית ממש קשה, הבן אדם עסוק, זה מעצב אופנה, זה משהו כאילו, אין לנו דוגמה כזאת, כי אין אף אחד במעמד שלו בארץ ישראל, שיש ברנד ומותג אופנה ומעצב, די, זה יותר מדי, too much, כאילו. אבל זה גם משמעותי, כי אני גם דחפתי אותו לשם, והתפללתי לזה כל החיים, אז סוג של שילמתי מחיר של מה שזה. אבל אין מה לעשות, אני עדיין אוהבת אותו, וזה מה שהוא רוצה לעשות, וזה מה שטוב לו, כאילו. יש לנו חילוקי דעות אידיאולוגיות גם, לגבי זוגיות, או איך דברים צריכים להיראות. אבל כל אחד בתהליך ובזמן שלו, כן? אין מה לעשות. לגמרי. משהו שרציתי לשאול אותך מלכתחילה, ואני די קיבלתי תשובה, אבל בא לי בכל זאת באופן כזה רשמי לשאול את זה קצת יותר זה, אבל האם את חושבת
יש מקום לאומנות ותרבות בישראל, או שהמימד הרוחני, הקרקעי פה, האדמתי, הוא חזק יותר מזה. אני מרגיש שיש כרגע מאבק כזה בכוחות בישראל, ומה שמנצח כרגע זה משהו יותר מדיני בקרקע. כן, עולם התרבות בישראל נדחק לסוף רשימת סדרי עדיפויות, וזה חבל, כי אם מסתכלים על זה בבסיס, מוזיקה בוראת מציאות ויכולה לרפא אותנו ולשנות את המימד שלנו ולשנות את כל האורח חיים שלנו. כלומר, התרבות היא משפיעה על הכל, והפילוסופיה וכו' וכו'. אבל אנחנו בסטייטמנט מערבי, זאת אומרת, איפה זה מסתכם? זה אם אתה יוצא להופעה, כי היום מוזיקאים בעיקר מתפרנסים ממחירת כרטיסים, או שכמה אני מפורסם והשם שלי עכשיו מדובר, אז יזמינו אותי עכשיו וישלמו לי מראש, ואני לא מסתכן במחירת כרטיסים כביכול. וישראלים פה פיתחו אידיאולוגיות, אגב, זה קהל מאוד ספציפי, הקהל הישראלי. זה קהל שצריך לצייץ כל 3 חודשים, אסור לך להיעלם. באירופה אני יכולה להיעלם 5 שנים, כי ילדתי, או כי אני עכשיו צוללת ליצירה חדשה, ועדיין יזכרו אותי. יבואו אחרי 5 שנים באותה כמות להופעות, ואין לאן נעלמת. מעניין. זה כבוד שנותנים ליוצר. כבוד. מה אתם חושבים, שאני מכונת ייצור שירים? כאילו, קודם כל כן, אבל רוב השירים שלי לא יצאו, כי אני צריכה... יש פער גדול בין כמויות השירים שיוצאים לי דרך אגב, הזמן שהם יוצאים זה אחרי 3 שנים, שזה כבר לא רלוונטי לזמן שלי היום, כאילו היום אני אכתוב שיר בנושא אחר, אבל עד שהוא יצא זה כבר אנחנו בשיח אחר, ברור. אבל זה גם בעיה אישית שלי, כי אני עושה הכל לבד. אני גם סצנת אינדי אמיתי, אף אחד לא אומר לי מה לעשות, אף אחד לא אומר לי זה ימכור, זה לא ימכור, זה תעשי, זה לא תעשי, אני באמת יוצרת מהבטן שלי, באופן עצמאי לחלוטין. ממש שומעים את זה ביצירה האחרונה שלך, כמה שהיא אינדי. כן, פלוס פה בארץ המנטליות הישראלית זה סולד אאוט. אתה אומר סולד אאוט ואז כולם באים לקנות כרטיסים. ברור, כן. אוקיי? זה נורא מצחיק. בעולם זה ממש לא ככה. גם אתה מפרסם 10, אתה יודע שההופעה מתחילה ב-11:30, אז אנשים באים ב-11:30, באירופה הייתי באה 2 אחרי, נגמרה ההופעה. ברור. הם בזמן, כי יש מטרו. לגמרי. ויש את הפסים שמובילים אותך דרכם לתוך ההופעה, שלא תבלבלו, אתה מגיע בדיוק ב-20 ל... כן, גם יש את עניין היחסי ציבור. מאוד חזק פה יחסי ציבור. אנשים יותר מדי מאמינים למה שהם קוראים, וזה כבר בעיה, בגלל זה אנחנו כאילו קולטים שאנחנו נופלים. אני מהרגע שפעם אחת כתבו בוויקיפדיה איזה שטות שאיזה כתב עליי, שזה בכלל לא נכון, ופתאום ראיתי את זה בוויקיפדיה שלי, מאותו רגע איבדתי כל אמון בתקשורת, בצורה חד משמעית. שמח לשמוע. וזה היה מזמן. אני חושבת שרק היום אנשים פה מתחילים להבין שזה בולשיט, זה מניעים אישיים, אין עובדות כמעט, זה רייטינג, ולצערי זה משהו שגם הולך ומתחזק פה, וצריך שוב פעם לזכור במה אתה בוחר להאמין, מה אתה בוחר שיהיה המציאות שלך. יש גם קטע פה שאומרים סולד אאוט, אז כולם רצים, הם רוצים ללכת איפה שהם מכרו כרטיסים, אבל גם משקרים לכם. הכל ועדי עובדים, כל הקיסריות, כל היחלי נוקיות, זה בכלל לא אמיתי, נראה לכם זה באמת קונים כרטיסים. אז מצד אחד היה עידן מאוד יפה של האינדי, ואז יש לך שפע של מוזיקה, לבחור איזה מוזיקה אתה רוצה לשמוע. אבל לא תמיד המוזיקה הזאת מכורה לתקשורת כהמוזיקה הכי טובה, כי היא סולד אאוט וכו' וכו'. זה שקר, חד משמעית שקר, וזה מאלץ המון מוזיקאים באינדי, כאילו להיות בתוך איזה משחק, להבין שאם אתה רוצה במינימום להיחשף לקהל הישראלי, צריך לעשות ככה וככה וככה וככה. זה מלחמה, אני מורדת בדבר הזה, אני מבינה שוואלה, לא רוצה מה, אני חייבת ללכת לריאליטי הכי טרש, בשביל שהקהל הישראלי ייחשף אליי. אוקיי, כן. לא, זה אני מבין שזה קיצון, אבל מה אם לשחק את המשחק של הסולד אאוטים ושל
מה תופס את האוזן. צריך ללמוד לעשות את זה, לצערי, אני לא אשת שיווק, לא אשת מרקטינג ובוקינג, אבל אני עובדת הכי אמיתי ואורגני שיש, וברוך השם, טפו, יש קהל לזה. יש קהל, בתקופה קשה, כן? כי נשאר לי רק פרדס חנה, ירושלים ותל אביב להופיע. אין צפון, אין דרום, כל החול נסגר לי. בטורקיה, שמכרתי 2,000 כרטיסים להופעה, מקור ההכנסה שלי היה מחול, ברוך השם, דרך אגב. בגלל זה אמרתי, לא אכפת לי, אז ישראל לא פשוטה, אבל אני מתפרנסת מחול, אז לא אכפת לי. אבל עכשיו אכפת לי, פתאום אני מבינה שהמקור הפרנסה שלי נשאר רק בישראל, ואני רואה ממש את ה... ובזמנים כאלה יש קהל ואנשים רוצים? אנשים באים להופעות, כן. זה לא פשוט, כי יש הופעה ויש הזקה, אז פתאום זה יורד ב50 כרטיסים, עולה, אבל אנחנו חיים במציאות שזה מגניב בעיניי, אתה יודע מה, יש הזקה ונצא להופעה, יאללה, כאילו, זה בריאת מציאות, אני אוהבת את זה, אני אהפה על זה, איפה נראה לך באירופה יהיה משהו הכי קטן, אנשים יהיה סגר חודש, כי הם לא כמונו. הם לא מחפופים. אבל אני אוהבת, וגם אני בתור... הייעוד שלי זה גם לבדר, אין מה לעשות, אני משפיעה גם, כשאני עושה עכשיו את היצירה שלי, ומביאה את הסולמות, ומזכירה לאנשים מי הם, אתם לא בסרט המערבי, יש פה גם את המזרח, ויש פה זה, ואפרופו, שאלה שעוד לא הספקתי לענות עליה, אנחנו גם מזרחים, לא רק בגלות שהייתה 2,000 שנה, יש עוד הרבה לפני זה, אנחנו היינו פה במזרח התיכון, כאילו הסולמות שהיו בבית המקדש, הסולמות שאנחנו שמענו, שריפאו את הגוף שלנו, אם אתה רוצה אפשר להיכנס לזה גם לעומק רגע. כאילו... שמה? על סולמות. שסולם נוצר פה, כמו שחומוס צומח פה. אוקיי? מה שדיברתי עם הרבעי טונים. גם רבעי טונים. כשאני במזרח, יש לי כינור, יש בכינור הזה סולם, לא קופצים מסולם לסולם. כלומר, ההודים מכוונים את הכינור מאב לבן, לפי תורה שמאב לבן, והתדר שמכוונים את הכינור, הוא מיועד לרפא אותך. כלומר, אתה עכשיו שומע רגע השעה, והרגע הזאת יכולה לרפא אותך. אנחנו 70% מים, והיא יכולה לכוון אותך לתדרים שלך הנכונים. כן. ואז התחיל, קוראת לזה השיגי המערבי, של הפסנתר המושווה, ושמעלים כל פעם את ההרצים, וההרצים שיש במוזיקה זה לא ההרצים שיש בטבע, ואנחנו מנותקים מהטבע, והמוזיקה של המערב יותר ויותר מנותקת, ותגיד לי אם זה לא כוחות רשע, שכל הזמן רוצים במטרה לנתק אותנו מהחיבור שלנו לעצמנו, מלטבע שלנו, לשלוט בנו, להכתיב לנו את דפוסי החופש המערבי, אני קופצת עוד פעם נושא, כשאני חייתי באירופה, והג'ינס טישרט, כביכול אני לא דתי, ואני עם ליברלי, כן? אני הבנתי שזו דת, לכל דבר ודבר. יש שם חוקים מאוד נוקשים, אידיאולוגיות נוקשות. אני פוגשת את זה גם כשאני פוגשת אנשים, אפילו בדייטים, כאילו, כשמישהו קורא לעצמו ליברל. יש בזה המון, יש בזה עולם, כאילו הבחור הזה, אז הוא לא בהכרח מונוגמי, או שהוא לא מאמין בזה, או שהוא חושב שככה וככה, ואני כל בן אדם צריכה עכשיו, זה כמו לפגוש מישהו מכוכב אחר, בישראל, כן? כאילו, החילונים פה, אגב, זה החילונים הכי רדיקליים, שאי פעם פגשתי בעולם. אפילו החילונים באירופה, הם שמרנים, הרבה יותר. יש השפעה שם, של איזו שמרנות כללית, ופה זה הכי קיצוני שאי פעם פגשתי. אז הנה, אני קופצת מנושא לנושא. תבלי. אז עוד פעם חוזרים לדייטים, וחזרנו לעולם המערבי, והנה, על המוזיקה. אז המוזיקה היא מנתקת אותי לאט לאט מהמקור של המוזיקה. כן? את אומרת את זה בגלל שהעניין עם ההשפעה של הסולמות על הגוף, כל מה שאמרת, כן. זה משהו שהוא היה פעם, והיום המערב זונח. כן. היום אני גם מבינה שאוקיי, עשיתי מוזיקה, שבאמת יש בה רצון לרפא ולשמח. יש דברים מאוד חזקים, שאני אפילו לא מודעת עליהם, של מה זה כוח על במה, מה זה לשיר, אפילו צליל אחד, איך זה משפיע עליך, כן. מה זה עושה. וכשאני רואה את כל הקבוצת קהל הזאת,
אני מרגישה שזה רגע גדול, זה כוח עצום, כי זה כמו ביהדות, כמו מניין או מעבר למניין. יש משפטים שאומרים אותם בקבוצה, שזה משפיע על העולם, זה משפיע על התודעה הכללית. יש משפטים שאסור להגיד, שזה קדוש מדי, שאסור פחות מ-300 איש, או אי אפשר פחות ממניין, אוקיי? אז הנה, אפרופו, אני יכולה להמליץ למשל על תיקון חצות של הרב שלמה עופר בראשון לציון. זה מעל מניין, יש פסוקים שכולם קוראים ביחד ומכוונים ביחד. זה דברים שיש ביהדות מדהימים בעיניי. זה כוח עצום, אבל זה דורש אמונה. אין מה לעשות, צריך אמונה. ויש אנשים שגדלו בבית בלי אמונה, וזה, התהליך הכי קשה זה לבנות אמונה. כן? מי שקיבל את זה בבית או שיש את זה בתוכו, יש גם אחים שיש יותר או פחות. זה אמונה. אמונה זה שבאמת הכל לטובה, הכל לטובה, כל מה שבא זה לטובה. כן. תראה איזה יפה זה, אני רואה את דוגמה מדהימה, רחל עוגיות, הסיפור של רחל. מאיזה מושב היא הייתה? אופקים, רחל מאופקים. מאוד ממליצה לראות את הסרט הזה, כי... יש סרט? יש סרט על זה, כן. של זוהר וגנר. והיא באה והיא אומרת, המחבלים האלה, הם היו כמו אורחים של חג. זה היה חג שמחת תורה. הם כמו המלאכים שבאים לביקור. כן. זה כל כך יפה בעיניי. זה כזה יפה. זה אמונה כל כך חזקה שהיא משנה תודעה. אני חושבת שהסיפור שלה מדהים. זה שיעור גדול בשביל כולנו. לראות את זה. לראות... איזה כוח זה, כשיש לך תודעה אחרת, כשבאים אליך, כשאתה בתודעה אחרת, אתה משפיע, זה שינוי, זה עצום, זה גדול, זה נס מדהים. אני מסכים לגמרי, מעניין בטירוף. כאילו, נגענו במיליארד דברים, וגם עכשיו יכולתי להיכנס לעוד דברים, אבל אנחנו די צריכים לסיים. אבל תקשיבי, השיחה הזאת הלכה למקומות, אני באמת המום, והיה מדהים, ואני מקווה שכל מי שהזין לקח גם וחווה את זה כמוני. ממש תודה, ריף. תודה לך על ההזמנה, ותודה על כל הפודקאסטים, אני ממש נהנית. תודה, באמת. תודה רבה.